לכם, ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הבאות נביא אליכם כמו תמיד את הדברים המעניינים ביותר שקרו וקורים גם עכשיו בכנסת ישראל. נפתח קודם כל עם היועץ המשפטי לממשלה שהודיע ממש בשעתיים האחרונות לוועדת היתרים שהוא מתנגד למימון הוצאות המשפט של ראש הממשלה בנימין נתניהו. נעסוק בזה עם חבר הכנסת שלמה קרעי וגם כאן באולפן. גם שתי הצעות חוק שהונחו, בחירת נשיא העליון על ידי הכנסת והעמדה לדין של שופטים, שתי הצעות חוק שהונחו על ידי חברי כנסת מימינה, נעסוק בהרחבה כמובן, וגם עימותים בין כחול לבן ליש עתיד, היום נמשך כמו תמיד, לאחרונה, כל זה בשעתיים הבאות, שלום לתומר לאור, מתן פלא. אהלן, אהלן. מה העניינים חברים? בסדר גמור. שניכם פה פעם ראשונה בזמן כנסת. כן, כן, אני בכלל מתרגש, כן, אני תמיד בצד השני ותמיד באולפן אחר, אז זה כיף להיות בזמן כנסת. משהו מעניין מהכנסת? תומר? כל הזמן. פעם עלינו דיון על הצוללות, וזה היה מאוד מאוד מעניין. על הצוללות? על הצוללות. צריך להגיד, התנועה לאיכות השלטון, תומר נאור, נכון? נכון, סליחה, כן. דיון, אני אגיד לך מה דיון שמאוד הציב אותי, כי... איך אתם קשורים לדיון? אנחנו הגשנו את העתירה בעצם לפני 10 ימים, אבל למה הדיון הציב אותי? משום שפעם ראשונה מזה הרבה זמן שהבנתי איך החלוקה בכנסת היום היא בין ענייניים לבין לא ענייניים לחלוטין. בצד אחד עומדים מיטב בכירי מערכת הביטחון מזה שנים ואומרים בואו תבדקו אותנו, אגב תנהלו הליך ביקורת, ובצד השני עומדים 4 חברי כנסת וכל מה שיש להם לצעוק זה נתניהו, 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 ומגדיל לעשות חברי כנסת שבא ואומר ממתי הוועדה הזאת בכלל תקבע למבקר המדינה מה לעשות, אלא שהוועדה הזאת תפקידה הוא להורות למבקר המדינה. עכשיו אני לוקחת לך שלב אחד אחורה, אני לוקחת לך שלב אחד אחורה. הרי אנשי כחול לבן כל הזמן מתלוננים שהממשלה הזאת לא עוסקת בקורונה. הנה הוועדה היחידה שעומד בראשה חבר הכנסת מטעם כחול לבן, עופר שלח, ובמה הוא מתעסקים? צוללות. לא, אבל זה דיון אחד. אז אתה מבין, אתה מבין שזה חלק מקמפיין פוליטי? יש עתיד, סליחה. כן. יש עתיד, הוועדה היחידה שיש... אבל מה זה פוליטי? הרי בסופו של דבר, אם כולנו חיים פה, ויושב לידי אדם שאני בטוח שביטחונה של מדינת ישראל נר לרגליו ואור לעיניו, ו... אתה מדבר על פרשת הצוללות. אני אומר פרשת הצוללות, אני גם לא מדבר... עזוב, זה כזה ספין. זה לא ספין, זה ריחה. עזוב, עזוב. אתה יודע מה, אילון את תנועה... מתן, מתן. במקום זמן כנסת, בואו נקרא לזה החרצופים, ונדבר בדיחה, אתם תנועת בדיחה, אתם ספין, שמאל, שמנסה לעשות דיום, לא רק דיום, דיום מורליזציה. רק קיימים 30 שנים, בסדר, אחלה. כן, עם הג'ינג'י שכל יום היום. עם הג'ינג'י שכל יום. הוא נגד נתניהו. אתה יודע, לא מזמן. בפרשת הצוללות. רגע, אבל אני עוד רגע, אענה, אתה מנסה להסיט, אז עוד רגע אני אענה גם להסתה. אבל להסיט, להסיט, להסיט אותי ימינה. לא, לא עשיתי את הדיון. אמרתי צוללות, זה חרצופים. מה מצליח להסיט אותך ימינה? אז אני אומר, נושא, שים את נתניהו בצד, יש לך פה בכירי מערכת הביטחון, אומרים בואו תבדקו אותנו, הוגשו כתבי אישום בפרשה הזאת. אז מה אתם רוצים? אנחנו רוצים שיהיה הליך ביקורת על רכש במשרד הביטחון, זהו. אתה לא חושב שצריך לקיים? ממש לא, ממש לא. מבקר המדינה לא צריך לבדוק את הדברים האלו? אתה יודע מה? על הליך רכש במשרד הביטחון אני יכולה לקבל את הדבר הזה. אבל, עופר שלח, איך הוא מציג את הדברים? לא, הליכי רכש... תראו, גם במשטרה מבקר המדינה בדק הליך רכש והגיע לממד החמישי. בסדר? בוא נגיד את הדברים. נכון. הליך רכש באופן כללי במשרד הביטחון, אני איתך בעניין הזה. איך עופר שלח, יושב ראש הוועדה, שם את הכותרת? צוללות. הניסיון של יש עתיד, הניסיון של יש עתיד, ושל יאיר לפיד בעיקר, הוא, ועופר שלח, כן? הוא כל הזמן להראות את ראש הממשל נתניהו תחת השורש של ב' ג' ד'. זה המטרה העיקרית. עכשיו, פרשת הצוללות נחקרה, ושוב נחקרה, ושוב נחקרה. בפלילי. עמדו מחוץ לביתו של מנדלבליט, וקראו לפתוח תיק נגד ראש הממשלה. אבל יערה, קודם כל, גם בסיפור הזה אפשר להגיד שב-2017 לא ידע אף אחד שנתניהו החזיק במניות בחברות שקשורות לעסקת הצוללות. אבל הכל נבדק. לא נבדק. לא נבדק. נבדק. לא, חבר'ה. לא נבדק משום שרק לפני חצי שנה זה התגלה בפנייה שנתניהו לוועדת. אתה אומר אתה רק מחזר. אתה מגן על הג'ינג'י. אני לא מגן על הג'ינג'י. אתה שוב מסית את הצידה, אבל בוא תדבר רסמי. מתן, ביטחון המדינה חשוב לך? אתה ציוני אמיתי? אתה רוצה שיבדקו את זה? זה יותר חשוב מנתניהו, יותר חשוב מהליכוד? אני יכול לשאול שאלה גם. יותר חשוב מהכל. יאללה, תומר, בוא נתן למתן לדבר. תראו לכם שאמיר פרץ, למה אתה רוצה כיפת ברזל? זה לא משתלם, זה לא רווחי, ואמרו את זה, והיו מתחילים עכשיו לבטל
את הקנייה של כיפת ברזל. אתה יודע כמה כיפת ברזל הצילה חיי אדם? המון. אבל בהתחלה זה אני רואה לכולם כל גם, כך אבל תרוך. אבל אגב, גם ההליך הזה נבדק, הליך ביקורת. בשביל מה יש מבקר מדינה? תגיד, אם דיברנו על ביטחון המדינה ועל תרחי רכש, מה קורה במד החמישי? יש לך מושג, כי אני לא מצליחה להגיד. במד החמישי אנחנו פנינו, אגב, הנה, נכון, פנינו בדרישה שתיפתח חקירה, ולמיטב ידיעתי גם נפתחה חקירה. נפתחה חקירה, זה נמצא בלב, לא נעשה כלום. אני לא יודע אם לא נעשה כלום. אני אומרת לך, אז בוא, הנה, קיבלת מידע ממני. אומר פה למצלמה שאני גם מוכן להוציא עוד מכתב ללב, מה קורה עם הפרשה הזאת. תומר, תודה. לפני 3 חודשים החומר עבר מהפרקליטות ללב, נכון? אני לא יודע. אני אומרת לך, בוא נגיד את הדברים, בוא נשים את הדברים, זה פורסם, אני לא מגלה פה שום דבר חדש. דניאל דאד, ממלא מקום פרקליט המדינה, הורה על פתיחת חקירה. נכון. החומר עבר מהפרקליטות ללב, זה קרה לפני 3 חודשים, הדברים פורסמו. עד רגע זה, לא נעשו דברים בלב. מה הם חוקרים? הם חוקרים את עוזרות הבית של נתניהו. מימד החמישי? אלף, אני לא יודע, זה צריך להיבדק. קראתי את אותו דוח מבקר המדינה. בטוח שעל זה לא מדליפים כל הזמן. תשמע, הוא יצא מהשעה הקרובה עם רשימת מטלות. יש לי עוד כמה דברים איתך, יהיה לך מעניין פה. בוא נראה את הדברים שכותב יאיר לפיד, נפתח בזה, הוא מתייחס ליועץ המשפטי לממשלה, לדברים, לתגובות של הליכוד. נמשך את ההסתה הפרועה של ראש הממשלה נגד היועמ"ש ושלטון החוק, זה ייגמר בדם. ביבי לא יוכל להגיד, אחר כך לא ידעתי. הוא מוביל את ההסתה. מי ששותק ונותן לו לגיטימציה, האחריות גם עליו. יש לנו גם את ניסנקורן, תכף יהיה לנו עוד דברים, גם בני גנץ התייחס לעניין הזה. מה, אסור להביע דעה נגד היועץ המשפטי לממשלה? לא הבנתי. יש פה עוד פעם, העניין הזה... רק נגד נתניהו. רגע, לפני הכל, אתה בעד הפרדת התפקידים של היועץ המשפטי? את יודעת משהו? אני רוצה להגיד מה שאמרתי פעם באיזושהי הרצאה מול תא 60 בליכוד. אמרתי להם, מה זה, אתם בעד הפרדה? קחו בחשבון איזה סמכויות אתם נותנים לשי ניצן. פח, אני הוא בשקט פתאום. כן. אגב, אני לא נגד. אני לא נגד ההפרדה. אני חושב שהדברים האלה צריכים לעשות. אני נגד העובדה שהדברים האלה תמיד יוצאים. כן, שנייה. אני נגד העובדה שהדברים האלה תמיד יוצאים מתוך פוזיציה. אז הנה אני אומר לך פה, כאן ועכשיו, אין לי בעיה עם ההפרדה של מוסד היועץ המשפטי לממשלה מהתובע הכללי. אני חושב שזה המון יתרונות גם. נכון. אבל הרעיון הזה שמבקרים את היועץ המשפטי לממשלה רק כשצריך להסיט את האש מההחלטות שהוא מקבל, הוא הזיה מוחלטת והוא פוגע. טוב, מתן משפט שלך ואנחנו עוברים לחבר הכנסת קרעי. אני חושב שצריך, וזה נורא נורא ענייני, בוודאי שצריך לפצל את תפקידי היועמ"ש, כי יושבים עליו כל כך, יושבת עליו כזאת אחריות גדולה, זה לא הגיוני, וכמו שאגב, את בג"ץ גם צריך לפצל, צריך להיות בית משפט לחוקה, עם 11 שופטים שונים לחלוטין, ולא יכול להיות שאנשים, שלטון הפקידים האדיר הזה, הוא הסכנה האמיתית לדמוקרטיה הישראלית, נקודה. חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, שלום. שלום יערה, שלום לחברי הפאנל ושלום לצופים. בוא נתייחס לדברים. היועץ המשפטי לממשלה מודיע היום, ראש הממשלה נתניהו לא יכול לקבל את אותו 10 מיליון שקלים שהוא מבקש למימון הגנתו המשפטית. כן, מדינת ישראל מוציאה למעלה מרבע מיליארד שקלים כדי לתפור תיקים בראשות היועץ מנדלבליט, שלאחרונה נודע גם מי היד הנעלמה שעומדת מאחוריו ולמה הוא הפך את ההחלטה מזוטות ועל גבול הרכילות לכתב אישום מאוד חמור, את זה כבר אנחנו יודעים. הוא שמסתתר מאחורי צווי איסור פרסום, והוא שאף אחד לא נותן לגוע בו, ושר המשפטים מבצר אותו, ומבקר המדינה לא רוצה לבדוק שום דבר בעניינו, הוא גם לא נותן לראש הממשלה נתניהו את הזכות שמגיעה לכל אזרח להתגונן בפני המתקפה חסרת המעצורים הזו. בעצם מה הדרישה? אם אנחנו אומרים שהיועץ המשפטי לממשלה אומר לוועדת ההיתרים שהוא לא מאפשר, אז זהו, זה ההחלטה של ועדת ההיתרים, אנחנו אולי צריכים לחכות, או שאתה אומר, היועץ המשפטי, אם הוא אומר, אז זה ההחלטה. ממש ממש לא. היום היינו בוועדת הכספים, והגיעו נציגי משרד המשפטים ונציגי היועמ"ש, והתנגדו לנוהל שאנחנו רוצים להעביר בנושא אחר, בנושא סעיף 46, התנגדו בכל תוקף, אמרו, אנחנו אולי זה בכלל מניעה משפטית, אולי זה ככה, אולי ככה, ואמרנו להם, שמענו אתכם, דעתכם לא התקבלה, אנחנו רוצים להעביר את הנוהל הזה, ואנחנו נצביע עליו בקרוב גם אחרי כמה שינויים שאנחנו עושים. אז אני שואלת שוב, ועדת ההיתרים כפופה לעמדה של היועץ המשפטי לממשלה, הם ינהגו כפי שהוא חושב? למיטב הבנתי, חברי ועדה שיושבים על המדוכה, צריכים בסופו של דבר לקבל את ההחלטה לפי שיקול דעתם. היועץ יכול לייעץ, הוא לא יכול לקבל החלטה בשבילם, אחרת הוועדה הזאת מיותרת לחלוטין. אבל זה הולך לשם, אבל זה הולך לשם. אנחנו מבינים שזה הולך לשם. אז זה גרוע מאוד. אפשר לסגור את הוועדה הזאת. אם כל דבר בסופו של יום, היועץ המשפטי כותב את ההחלטה, למה צריך את כל הוועדות האלה? אני לא מבין. בזבוז כספי ציבור, עבודה בעיניים, זה פשוט שיגעון. אם היועץ המשפטי בסופו של דבר הוא זה שאומר את המילה האחרונה,
תעזבו אתכם מוועדות. הכל יהיה אצל מנדלבליט, ונלך אליו בכל הבקשות, וזהו. זה לא ייתכן כדבר הזה. לא לשם כך קם הוועדה. אם אתה אומר שלא, אז אתה אומר לא צריך ועדת היתרים, אז מי יחליט בעניינים האלה? אני אומר את זה בציניות, בוודאי שצריך ועדת היתרים. אבל הוועדה כפופה בסוף ליועמ"ש. היא לא כפופה ליועמ"ש. אבל אנחנו רואים, בפועל הוועדה עושה מה שהיועמ"ש אומר. אנחנו רואים את הדברים, וזה לא פעם הראשונה שככה דברים נעשים. שוב, אני חושב שהוועדה לא כפופה לאף אחד, היא צריכה לקבל את ההחלטות על פי שיקול דעתה. ברור. זה חברי ועדה שיכולים להחליט בסופו של דבר כרצונם. אם היועמ"ש יחליט ללכת איתם לבית משפט, אז שילך לבית משפט, אבל הם יכולים, כמו שאמרתי בזמנו למבקר המדינה, אם אתה לא תנסה לעשות את מה שאתה מוצא לנכון, אתה לא תדע לעולם מהם גבולות הסמכות שלך ומה הסמכויות והאחריות שלך. אי אפשר לרחוץ בניקיון כפיים כל דבר, ולהפיל את קבלת ההחלטות לגורמים אחרים. טוב, חבר הכנסת קרעי, אנחנו מבינים שאם יהיה פה, אם ועדת היתרים תחליט אחרת וילכו לבגץ, אז כמובן ש... כבר יש בגץ. כן, זה בגץ הזה ילך לפי החלטת היועץ. מה שאנחנו מבינים, איך זה מסתמן, עוד פעם היועץ המשפטי קובע את כל העניינים, התפקיד שלו לא מופרד היום, והנה הוא גם זה שתובע וגם זה שמחליט. גם התובע וגם פרקליט המדינה, והכל הוא לוקח לעצמו. אבל אני רואה, תראה, אבל הנה שר המשפטים ניסנקורן, שר הביטחון גנץ, וגם יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד, אבל הוא לא שותף שלכם, תוקפים את הדברים שאומר הליכוד, נגד היועץ המשפטי לממשלה. בוודאי שהם תוקפים, הם מתבוססים במפלגה שלהם בתוך ביצה של גועל נפש, עם כל החשדות והדלפות ושיבוש חקירה וסגירת חקירות למקורבים והטרדות, כל הדברים האלה שקורים אצלם, הם מאותרגים הרי על ידי התקשורת, כי התקשורת רוצה להפיל את נתניהו. הם, אני מציע להם להתחבות בחור שלהם, ולשבת בשקט עם כל מה שקורה במפלגה שלהם עצמם. הם ודאי שיתרגו, הרי הם מאותרגים על ידי היועץ המשפטי, הרי כל הדברים האלה, אם זה לא ביבי, לא חוקרים, אם זה לא קשור לימין, אף אחד לא אומר שום מילה. אז בסדר, את יאיר לפיד אנחנו כבר מכירים, ואת הצביעות שלו אנחנו כבר מכירים. הוא בעצמו הרי בזמנו כתב טור מאוד מאוד מפורט, למה אי אפשר לתת ליועץ משפטי להחליף שלטון בישראל את הטור שלו חקירוקרטיה, כן. והכל אצלו זה לפי פוזיציה. חבר הכנסת קרעי, מי שמינה את שר המשפטים זה הליכוד, וגם גנץ מגן על היועץ המשפטי לממשלה ממש בשעה האחרונה. תראי, זו סוגיה אחרת. זה שקמה ממשלה כאן, שהיא לא ממשלת החלומות שלנו, כולנו יודעים ומבינים את זה יפה מאוד. אם לא היינו נותנים להם את שר המשפטים, לא הייתה קמה ממשלה, ואולי לא הייתה החלת ריבונות, שזו הזדמנות היסטורית שניצבת לפתחינו. לא הייתה את האפשרות לצאת מהמשבר הבריאותי והכלכלי הזה. נכון, הקרבנו כאן הקרבה מאוד גדולה, אבל זה לא אומר שאנחנו לא נאבק על מה שאנחנו חושבים ומוצאים לנכון. אני מול שר המשפטים, כל שבועיים פתחתי מולו פינה במליאת הכנסת, ואני שואל אותו את השאלות האלה. תגיד, לאור הפרסומים, ניגודי העניינים, הסתרת המידע מבגץ, הסתרת המידע מוועדת האיתור, האם אתה חושב עדיין שהיועץ המשפטי קשיר לכהן בתפקידו? וכל התשובה שלו זה, אני רואה שאתה נערך לרעיון עם ברדוגו. אז עם תשובות כאלה ועם עמדות כאלה באמת אפשר להתמודד באופן לא... אז יש לך יועץ משפטי לממשלה שמגביל את הגנתו של ראש הממשלה בבית המשפט, את הכסף, לפחות המימון, ויש לך שר משפטים שמגבה אותו והוא אומר שהוא חומה, שהוא מגן הדמוקרטיה. אז איך אפשר להתנהל ככה? אנחנו, אתה יודע, זה כבר נראה כאילו הכל ידוע מראש, אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים במשפט ראש הממשלה. נכון, לצערי התהליך תפור יותר, בצורה יותר מדי מהודקת, ואנחנו נאבקים כדי למצוא את הפרצות האלה. ניסיתי דרך מבקר המדינה פעמיים, והוא החליט שהוא לא מוכן. אולי נדרוש ממנו לעשות את זה, כי יש לנו אפשרות גם כן, הרי יושב ראש הוועדה בשבוע שעבר אמר, גם אני מצטרף לדרישה הזאת, אולי נקים ועדת חקירה פרלמנטרית. יש עוד דברים שאנחנו יכולים לעשות. מה שבטוח, כן. שהם לא יכולים לבוא אותה מערכת ולרחוץ בניקיון כפיה כלפי הציבור. מה שנשאר לנו, מעבר לניסיונות שלנו באמת להוציא את האמת לאור, זה הציבור, והציבור רואה, והציבור מבין שיש כאן תפירת תיקים, ותיקים שלא היו מעולם, סיקור אוהד שלא היה בכלל, וגם אותו הופכים לשוחד שלא קרה באף מדינה בעולם, ואיך שהכל מתנקז, איומים על העדים, הגשת כתב אישום לפני הבחירות, כל התהליך שכולנו מכירים אותו, ובית המשפט הרי לא חסין בפני כל התהליך שהיה, אותם איומים על העדים, ואותם, כל מה שקרה לאורך הדרך, ולכן זה ברור שהתהליך כאן הוא מאוד מאוד בעייתי. אנחנו מבינים את העניין,
מבינים שכשראש הממשלה בא לספסל הנאשמים, זה לא ראש הממשלה, אלא כולנו יחד איתו, הם מנסים להפיל אותנו דרכו, וזה המאבק שלנו בנושא הזה, בכל דרך. טוב, עוד יועצת משפטית, אתה אתמול דורש לפתוח בחקירה, בעקבות החשיפה של כאן בערוץ 20 של בועז גולן, אתה דורש לפתוח בחקירה נגד היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, ברנע פרגו. כן, על פי הפרסומים שפרסם בועז גולן, נראה שיש שם התנהלות רקובה, לא אתית, גובלת בתחום של העבירות פליליות, בתכנון איך להפיל את ראש הממשלה, בהצרת צעדיו, בתכנון אפילו לפרוץ למחשבי מע"מ, כל מיני דברים כאלה שיש הקלטות וציטוטים מהנושא הזה. אותה יועצת משפטית אגב, שעם כניסתו של נתניהו מיד שינתה את הנוהל שהיה קיים להוצאות של ראש ממשלה במילוי תפקידו, מה שהיא לא עשתה אצל אולמרט ומה שלא קרה מעולם, והחלה לעצר את צעדיו, שינתה את הנוהל וכל דבר על כל צעד ושעל מטרידה אותם וגורמת להם לא לבצע את תפקידם, תפקידו של ראש הממשלה בצורה הטובה ביותר. לא ייתכן שמאפשרים ליועצת משפטית כזאת להמשיך בתפקידה בכל כך הרבה שנים. זה דבר שלא מתקבל על הדעת. אני פניתי גם לנציב שירות המדינה בנושא, כי היא כפופה אליו, וגם ליועץ המשפטי לממשלה. אני מקווה שמישהו כאן באמת יעשה סדר. תגיד, חוק היועמ"שים, אם כבר אנחנו מדברים על העניין הזה בדיוק, אני חושבת שחוק היועמ"שים יכול בדיוק להתאים לנושא הזה, להחלפת יועצת המשפטית במשרד ראש הממשלה, במידה והוא רוצה בכך. אז לא הגיע הזמן להעביר את חוק היועמ"שים? נכון, אבל את שוכחת ששר המשפטים הוא ניסנקורן, ואנחנו התחייבנו בהקמת הממשלה, בממשלה הפריטטית הזאת. אנחנו שמסור... כל הזמן חוזרים לאותה נקודה, חבר הכנסת קרעי, נכון, נראה לי שזה יהיה עד סוף הקדנציה הזו. כנראה שכן, רפורמות לא נצליח לעשות בקדנציה הזאת הפריטטית, כאשר יש להם זכות וטו על כל רפורמה שאנחנו רוצים לעשות במערכת המשפט, אבל אנחנו כן ננסה ונאבק בכל כוחנו, להשיג את מה שאנחנו יכולים להשיג ולהיערך לפעם הבאה. טוב, נושא אחרון, ביקשת דיון דחוף בוועדת חוקה לגבי קרן וקסנר. יש לנו כבר מועד בעניין הזה? מועד אין עדיין. נשיאות הכנסת אישרה את קיום הדיון. על פי התקנון, יושב ראש ועדת חוקה צריך תוך 10 ימים לקבוע את הדיון הזה. אני מקווה שהוא יעשה את זה בהקדם. ברגע שיהיה תאריך כזה, אתם הראשונים שתדעו. ומה, תזמנו את נציגי נציבות המדינה ותבחנו את העניין למה הדבר הזה נעשה ללא מכרז, כל הסיפור של קרן וקסנר? כן, כל נציבות המדינה, גם מהצבא, גם מהמשטרה, כל מי ששולח את הפקידות הבחירה ביותר של מדינת ישראל לקרן כזאת שאף אחד לא יודע מה הם עושים שם, וידוע שהאג'נדה שלה היא אנטי-דמוקרטית, להטות ולהסיט את המשקל הדמוקרטי, את המשקל מנבחרי הציבור לפקידים, לשלטון הפקידים והיועצים המשפטיים, ועוד כהנה וכהנה, זה קרן שממומנת על ידי אותו, מומנה על ידי אותו פדופיל אפשטיין, ואותה קרן שנתנה לאהוד ברק 10 מיליון שקלים, שאף אחד לא יודע על מה היא נתנה לו אותם. לא ייתכן שהגורמים הבכירים ביותר, השורה העליונה, השורה הראשונה של הפקידים במדינת ישראל, יעברו שם שטיפת מוח ותהליך כזה שמקבלים מהם קרוב למיליון שקל כל אחד מהם, ככה שיש, את יודעת, אפילו קרבה כזאת דרך המתנה הזאת שהם מקבלים מהם. הדבר הזה לא מתקבל על הדעת, וגם שזה בלי מכרז, והנתונים, התיקים האישיים של כל אותם פקידים בכירים נמצאים בידיים שלהם. יש כאן תהליך שהוא מעוות ביסודו, ואנחנו נדרוש להפסיק לגמרי, להפסיק את ההתקשרות הזאת לאלתר. יש לי תחושה שהליכוד גידל פה סוג של מפלצת בדמות יועצים משפטיים, פקידים וכו', והיום איבד שליטה לחלוטין. כל העיסוק שלך, לא כל העיסוק שלך, אבל מרבית העיסוק שלך, זה בעניין הזה. תשמע, אני אפילו לא יודעת איך להתייחס לזה. אתם יושבים בממשלה, אתם בקואליציה, ואתם צריכים להתמודד מול זה. דור היועצים המשפטיים גדל עוד קודם הליכוד, ואני נכנסתי לכנסת, אגב, בכלל לא למטרה הזאת, נכנסתי לכנסת בשביל נושאים חברתיים כלכליים, המאבק שלי ביוקר תשלומי הדיור, בבנקים, בעמלת פירעון מוקדם, במגבלת שליש הפריים, בעוד המון המון דברים, לשם כך אני יושב עשרות שעות בוועדת הכספים. יחד עם זאת, המסגרת של הפעילות שלי, היא צריכה להיות מסגרת תקינה שאפשר לפעול בתוכה. לא ייתכן שאנחנו עובדים כל כך קשה על חוקים, ובסופו של דבר בגץ חושב שאנחנו רק היועצים שלו, ובגץ אומר, כן, את החוק הזה אני מקבל, ואת החוק הזה לא, וחוק יסוד כזה מתאים לי, ושיקול הדעת הפוליטי שלכם לא מתאים לי. אז המסגרת היום היא מפורקת לחלוטין, ואנחנו מנסים לאחות את הקרעים, לסדר את המסגרת כדי שנוכל לפעול בתוכה במגוון הנושאים שבשבילם נכנסנו. חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה שהיית איתנו.
תודה רבה. תודה. יום טוב. טוב, תומר, אני יודעת שיש לך הרבה מה להגיד, אנחנו חייבים לצאת להפסקת פרסומות, ואנחנו חוזרים לדיון באולפן. כן, חזרנו, חברים. חבר הכנסת קרעי אומר דברים די קשים, כן? מורכבים. מורכבים, כן. קשים. משעשעים. תומר, תתחיל. אני לא יודע אפילו איפה להתחיל, אבל המשפט הראשון שהוא תפס אותי, תופרים תיקים לראש הממשלה נתניהו. כן. רק נבין מה זה לתפור, שאני שומע לתפור תיק, אני רואה חוקר נכנס באישון לילה, מסליק שקית סמים מתחת למזרון, ובא בבוקר למצוא אותה. אני לא יודע, אני חושב שכבר הודו שסיגרים היו ושמפניות היו, וכל הדברים האלה וצריך לבדוק אותם. אנחנו בדיון של אתמול, יקירי. ולכן כל הלתפור הזה לא, זה תמיד מציק לי, זה אחד. שתיים... מצד שני, יש פה ציבור גדול שמאמין בזה, אז לא... מאמין במה? בזה ש... אוקיי, בסדר, נשים את זה. עכשיו, תראה, הסיפור הזה של מנדלבליט, חשוב שנבין אותו. כן. הוועדה היא זו שפונה אל היועץ המשפטי לממשלה, והיא מבקשת את חוות הדעת שלו. ברור. משום קורה פה משהו מאוד מעניין. נתניהו בעצם לפני שנה פונה אל מבקר המדינה ואומר לו, אני רוצה לקבל הלוואה של 2 מיליון שח מאותו פרטריג', ואומר לו, זה רק הלוואה, לא צריך בכלל להביא את זה לוועדה, והמבקר המדינה פונה ליועץ המשפטי לממשלה ואומר לו, תן לי חוות דעת אם יש ביניהם ניגוד עניינים, אז המבקר אומר לו, היועץ אומר לו, זה רק הלוואה, ואין ביניהם ניגוד עניינים, כי לפרטריג' אין עסקים בישראל. חולפת שנה, הוא בא מבקש 10 מיליון שקלים, ואומר, אגב, 10 מיליון זה גם לקזז על ההלוואה, וזה כמענק. זאת אומרת, גם קצת שיקרתי לך, וזה הולך לוועדה. לא, לא שיקרתי, לא שיקר. אני אומר שיקרתי. מגיש, אוקיי, מגיש פנייה לגיטימית, כן. מגיש פנייה לגיטימית, או הסתיר בעבר שאותה הלוואה תהפוך למענק, אבל בסדר. לא הסתיר, לא קרה כלום עדיין. והפעם המבקר חייב להעביר את זה לוועדה, והוועדה פונה אל מנדלבליט ואומרת לו, השתנה משהו, א', הסכום עלה, ב', זה לא הלוואה, זה מענק, וג' וזה הכי חשוב, אותו פרטריג' בשנה שחלפה הוא עד תביעה במשפט של נתניהו. אתה בטוח שזה מה שהוועדה אומרת ליועמ"ש? כן, כי הייתי בדיון הזה בבג"ץ. אז למיטב ידיעתי, מה שהוועדה אומרת ליועמ"ש, זה שאותו פטריק הוא עד תביעה, רק על זה מדברים, לא על 10 מיליון. מדובר על עד תביעה, לא, בוודאי, ואז אומרים לא על 10 מיליון, על 10 מיליון זה התייחסות של מנדלבליט. לא, הוא לא נשאל על הדבר הזה. הוא מציג בפניה, בנתניהו הוא מציג בפני הוועדה את אותם 10 מיליון, במקרה זה תיק שאני מנהל, ובגלל אני מכיר אותו. הוועדה לא שאלה את היועמ"ש על 10 מיליון, תבדוק את הדברים. אני מוכן לבדוק את זה, אבל אני אומר, הוועדה באה ואומרת, השתנה משהו, יש פה עד תביעה. עכשיו צריך לשאול את השאלה, האם אנחנו מוכנים ש... עד תביעה יממן את ההגנה של נאשם. זה כל הסיפור. אגב, גם, את יודעת מה, נשים את הסכומים בצד. גם אם מדובר ב-20,000 שקל. בסדר? האם אנחנו מוכנים... דובר היועמ"ש. האם אנחנו מוכנים שנאשם... נו, זה רדוד מה שאמרת. עכשיו, האם אנחנו מוכנים שנאשם במשפט פלילי, ניקח את השם נתניהו, נשים אותו בצד. שהוא נבחר ציבור, X. נבחר ציבור, ואומר פה כל אזרח. לא, הוא לא כל אזרח, הוא נבחר ציבור, ולכן גם חלות עליו המגבלות. האם אנחנו מוכנים שנבחר ציבור יהיה חייב מיליונים לעד התביעה במשפטו? זה הסיפור. אני, מזל, דווקא בעין הזה אני לא עורך דין, אני אזרח פשוט, אדם פשוט. אני מסתכל רגע על המספרים. אפרופו, תופרים תיקים, לא תופרים תיקים. 19 בדיקות משטרתיות היו על נתניהו ב-25 שנה. 333 עדים אצלו במשפט. הפישינג שהיה רבע מאה, 20... דור! דור, 25 שנה רודפים אחרי הבן אדם הזה, כן. אוקיי? לא הצליחו למצוא כלום, רק חלקיקי פאזל כאלו ואחרים בשביל לנסות לבנות איזה משהו. כזה הזוי, כזה מוזר, ועכשיו לא נותנים אפילו לבן אדם הזה להגן על עצמו. אגב, משכורת של ראש ממשלה היא משכורת נמוכה. מאוד. נמוכה. מאוד. רשם בבית המשפט העליון מרוויח יותר. עכשיו, ממה הוא מביא את הכסף? רוצה ללוות מחבר. מאיך שהוא איש עני? לא, אבל... לא, באמת. הוא אומר, איך אתם רוצים שהוא יגן על עצמו? 16 מיליון שקל, אני רוצה עכשיו בפרשת המניות. נו, באמת. אני רוצה להגיד... קודם כל, מה... לא נכנס לכיס. אני הייתי נזהרת מדיבה בעניינים האלה. אני בכלל, הסוציאליזם הזה של להיכנס למישהו... אתה יודע מה, אבל עזוב, לא נכנס לאף אחד לכיס. זה ממש לא... אתה יודע, בוא נכנס לעובדות. רגע, אני אגיד עוד משהו, אפרופו מנדלבליט. צריך לזכור עוד דבר אחד שהוא מאוד מאוד מטריד. מנדלבליט הוא לא נבחר ציבור. נכון. אם את, כן, מישהו חושב שאת לא מוסרית ואת רצה לכנסת, הוא לא חייב להצביע לך. ואם את כן תזכי, כמו שנתניהו, אז זה אמון הציבור. הוא לא נקי ללא רבב, אנשים חושבים שהוא לא ענייני, הוא פוסק נגד נתניהו דברים לא עניינים, והחברה לא מאמינה בו. זה משבר אמון כל כך חמור במערכת. חמור. הוא פוגע... אבל הליכוד לא מצליחים
לפטר אותו או להחליף אותו, לא מצליחים. לא מצליחים, כי גם דיברת על זה גם... זה בעיה של הליכוד, מתן. זה לא נכון, בואי ניקח צעד אחורה, שנייה. זה בעיה של הדמוקרטיה הישראלית. צעד אחורה. אבל זה גם שגם חבר הכנסת קרעי אמר, הוא נבחר ציבור, הוא לא מסוגל לממש את האג'נדה שלו. למה הוא שם? הוא שם בגלל אנשים כמוני, וכמו הבחור פה מהפיצה, כל אזרח שבחר בקלפי. הנבחרי הציבור לא מצליחים לשלוט. למה צריך אותם? למה צריך אותם? כדי שיקבעו מדיניות. והכלומר, ועדת היתרים, וזה חשוב לומר, לא אישרה לנתניהו עד היום מענקים, כי הוא מסרב לחשוף בפני את הצהרת ההון שלו. תשמע, זה דמגוגיה. זה לא דמגוגיה. תומר, זה דמגוגיה, ואני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה. מדינת ישראל שלחה את נציגיה, לובשי המדים, בטיסות סביב העולם. הם טסו בכל העולם, ביצעו חקירות בכל העולם, גבו עדויות, גבו עדויות. אז צריך לזרוק לפח את כל המערכת? לא, לא, להפך, אתם רוצים... אתם רוצים... שנייה רגע, אתם רוצים הליך הוגן? קדימה. אזרחי ישראל רוצים הליך הוגן, ימין ושמאל, רוצים הליך הוגן במדינת ישראל? תנו לבן אדם להגן על עצמו, מה זה משנה? אם יש לו עכשיו 15 מיליון או 20 מיליון, תנו לבן אדם להגן על עצמו. עכשיו, מה שקורה... או שמכופפים את החוק. לא מכופפים את החוק, הכל לפי החוק. יש מדינת ישראל חוק שמדבר על מתי נבחר ציבור יכול לקבל מימון חיצוני כדי למנוע מצב תלות של נבחר ציבור בגביר כזה או אחר. רק שתבין, היועץ המשפטי לא נדרש לעשרה מיליון, אני אומרת לך את זה, תבדוק את הדברים. הוא לא נדרש לעשרה מיליון. בניגוד העניינים, בסדר? הוא לא נדרש האם מיליון, לא מטריד אותך יערה? ועכשיו לא מדברים אותך. על זה שאם נתניהו מבקש פחות כסף, אז אולי זה יתקבל. זה לא אמור להתנהל ככה. זה לא החלטות של פקיד. אז פה אני מסכים איתך. כן. אני חושב שהדין פרוטה כדין 100, כן. ואני חושב שהעובדה שנבחר ציבור הוא בעל חוב, אגב, לכל גביר, היא בעייתית כשלעצמה, ולכן הוועדה הזאת קיימת. ואני חושב שהעובדה שנאשם בפלילים חייב כספים לעד תביעה במשפטו היא בעייתית. אין קשר בכלל לנתניהו, ורק איזושהי הערת אגב. רק איזושהי הערת אגב. 333 עדי תביעה. וכמה היו במשפט של אולמרט? אני אתן לחדש לך. כמה? 300. ועל מה אולמרט הלך לכלא בסופו של דבר? על 60,000 שקל. אבל זה... אז כאילו, אז לא, אז בוא, זה שוחד. לא, אתה מבין? אם אנחנו אומרים... אגב, לא נכון, גם על מרמה והפרת אמונים. אם אנחנו, משפט אחרון, משפט אחרון, אם אנחנו אומרים, כל המערכת מושחתת, אז היא תמיד מושחתת. אם אנחנו מקבלים שהיא עובדת... לא, אנחנו אומרים, מערכת שהשקיעה מיליונים. בתיקים הללו, גם בפרקליטות, גם במשטרה, גם במערכות נוספות, לא יכולה לא לאפשר לאנשים להתגונן. את מבינה את העניין? זה דמוקרטיה בסיסית. את מבינה את העניין שאנחנו קוראים את המשפט האחרון, ברגע שאנחנו קוראים למערכת מושחתת, אז גם התיקים של ביטן בעייתיים וגם התיקים של דרך בעייתיים. אתה לא עונה לעניין. סליחה, אתה לא עונה לעניין. לא. אמרתי, המערכת השקיעה מיליונים. תאפשרי לו להתגונן? כן, תאפשר לו להתגונן. תאפשרי לו להתגונן על פי החוק הקיים, על פי הכללים הקיימים. יש ועדת היתרים, הוועדה תחליט. אין בעיה אתית בין היועץ המשפטי. הוועדה תחליט. היועץ המשפטי צריך להתפטר. למה? טוב, חברים. כי יש ניגוד עניינים בין ראש הממשלה. ואגב, ועל זה הלכתי לבג"ץ ב-2015. מצוין. ואמרתי לא יכול להיות, ואני משפט אחרון. כן. ואז אמרו לי, כל אלה שעכשיו תוקפים את היועץ המשפטי, אמרו לי, השמאלן, בגלל שהוא מינוי של ביבי, הילד שקד עלתה מולי ואמרה לי, אתם תוקפים אותו כי אתם שמאלנים. אז חבר'ה, פוזיציה. אתם שמאלנים? אנחנו, לפני, משפט אחרון, אני יודע, מצאנו עכשיו רעיון ב-1993, שהתנועה לאיכות השלטון אז יצאה נגד אריה דרעי, ובאו השמאלנים, אמרו, אתם ימין קיצוני פשיסטים, אתם מחבלים בהסכמי אוסלו. תכף נדבר על זה ונשאל אותך מה קורה עם שופטי העליון, אבל אני רוצה להתקדם משבר הקורונה, וראש הממשלה אתמול מתייחס לעניין הכלכלי, וגם מודיע על העברת כסף לעסקים הקטנים והבינוניים. בואו נראה את הדברים. אני קשוב לכאב שלכם, אני שומע את הזעקות שלכם. סיכמתי היום עם שר האוצר על הזרמה מיוחדת של 2 מיליארד שקל לעסקים, גם לעצמאים, לעסקים קטנים, עסקים בינוניים. זה במסגרת הזרמה של 100 מיליארד שקל שהחלטנו עליהם להבטיח שהכסף יגיע לכם יותר מהר ויותר כסף. בנוסף, ישבתי היום עם צוות כלכלנים בינלאומיים להחליט על הדברים החשובים ביותר, איך לתת תוכנית כלכלית שתבטיח את הצמיחה, את מקומות העבודה שלכם ואת הפרנסה שלכם. אנחנו עובדים בשבילכם כל הזמן. טוב, בואו נדבר על המשבר הכלכלי ועל עניין הקורונה. מתן, אני אתחיל איתך. יאללה. אני יושבת פה באולפן מדי יום, ויש לי ביקורת קשה נגד שר האוצר ישראל כץ. אני חושבת שהמשבר הכלכלי לא מתנהל טוב, הכסף לא עובר לבעלי עסקים, העסקים הקטנים והבינוניים, כרגע זה המשבר הגדול ביותר. המגזר הציבורי לא לוקח חלק. אין בכלל שיח בכלל על פנסיות תקציביות, על קיצוץ בעניין הזה, זה תפקידים של שר האוצר מבחינתי,
ראש הממשלה, בסרטון הזה שהוא מוציא אתמול, שהוא אומר, אני אעביר 2 מיליארד לעסקים, הוא בעצם, לדעתי, ככה אני מפרש את הדברים, אומר 2 דברים. אחד, אני נכנס לעניין הזה של המשבר הכלכלי, כי אני מבין את גודל, את גודל המשבר ואת גודל הצעקה של העסקים הקטנים. ובית, ככה להערכתי, הוא אומר, אני לא סומך על שר האוצר. תראי, אני חושב ששר האוצר, בכל זאת הוא די חדש, כן, כשר כן. אוצר, אז אני חושב שאילו היה מתנהל אחרת, לפחות בדינמיקה החברתית, אם היה מתנהל נכון יותר, הוא היה מקבל יותר הנחה, אבל הצורת התנהלות שלו היא מאוד מאוד בעייתית, הוא מתנשא, אנשים אומרים את זה, הוא לא מקשיב, הוא נצמד לאנשים מאוד מסוימים, וזה גורם להרבה בעיות. ראש ממשלה, מצד שני, הוא ראש ממשלה, הוא צריך להיות אחראי בסך הכל על כלל החברה הישראלית, הוא גם מבין משהו בכלכלה נתניהו, ולכן אני שמח שהוא מתערב, הוא צריך להתערב. 800,000 מובטלים במדינת ישראל, זה בעיה מאוד מאוד קשה, ואיך שצריך לפתור את זה? אני חושב שמה שצריך להיזהר ממנו זה פופוליזם. להתחיל לפתוח פה קרנות וביטוח לאומי ופנסיות, כי אז ישחררו לעכשיו, אז מוגי צ'אבס יום אחר כך לא יהיה כלום. לא, אבל אני אגיד לך, הדיון הוא מאוד ענייני, הדיון הוא מאוד ענייני. שר האוצר מתראיין, אומר, יש קרן של 5 מיליארד, העברנו, ביקשנו להעביר את 5 מיליארד, ואז הוא אומר, גיליתי, כן, גיליתי, שפקידי האוצר העבירו רק 1.6 מיליארד שקלים. למה? היה חסמים, היו זה. כן, חבר'ה, יש, אם יש הצרה, לא יוצא הצרה לתקשורת, שעוברים 5 מיליארד, הכסף צריך לעבור, לא להתעכב. זה נכון, אבל אנחנו מכירים המון פעמים הצרות שבסוף דברים לא קרו. יש בעיה בכלל עם שכבת הפקידות. כן, תודה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, כדי לטפל במשבר הזה, ואגב, כואב מאוד, אני נסעתי היום בבוקר, גם החבר'ה של ההסעות, וגם העובדים הסוציאליים, וגם עובדי התיירות, צריך אומץ. והשר האוצר הכי אמיץ והכי טוב שהיה לנו במדינה הזו ב-30 שנים האחרונות. זה נתניהו. נכון, בדיוק, וכולנו ראינו לצערי הרב איפה הוא גמר אחר כך. והוא הבין את הלקח הזה. הוא גמר בתור ראש הממשלה. גמר, קודם כל גמר עם 13 מנדטים, היה בגלות וחזר כראש הממשלה. אבל אני אומר, וזה מצער, ואני חושב שצריך אומץ, ואותו איש שמן שדיבר עליו נתניהו באותו שר האוצר רק השמין בעשור האחרון, וגם את זה צריך לומר ביושר ובהגינות. וזה מה שצריך לטפל בהם. עכשיו, הפתרונות האלה של נתנו 2 מיליארד, הקצינו 5 מיליארד, זה מה שאת אומרת, זה ריאקציה, זה פופוליסטי. לא, זה לא פופוליסטי, חלק מהכסף עובר. אני אומר, לא, זה פופוליסטי במובן של אין פה חשיבה לעתיד. מאיפה מגיע הכסף הזה? הכסף הזה מגיע מהעתיד שלנו, מהעתיד של הילדים שלנו, ולכן צריך שר אוצר פה, א', שידפוק על השולחן, שיקבל תוכנית סדורה, שיגיד איך אנחנו יוצאים מהמשבר הזה, וזה גם לא יכול לבוא, שר אוצר לא בחלל ריק. צריך שר אוצר עם שר בריאות, שאומרים איך אנחנו, ודעת, להוריד את הכובע בפני נפתלי בנט, שבימים האחרונים... תכף נדבר על נפתלי בנט, אני רוצה לומר, אגב, מראה לכולם מחוסים אופוזיציה, כמו שצריך במדינה הזאת, אבל לא יכול להיות כל פעם ש... את יודעת, בצד אחד נסיר את המגבלות, נחזיר את המגבלות, הכל פה שזור ביחד. אם אתה מחזיר את המשק לפעילות, אז תחזיר אותו כמו שצריך, תחזיר אותנו למצב שאנשים פה מקשיבים ובריאים. מה זה כמו שצריך? אנחנו במשבר, זאת אומרת... אבל תנהל אותו כמו שצריך. אף אחד לא יודע מה זה הקורונה. אני מרגיש בכנות לא מנוהל. את יודעת, אומרים לך, ראיתי, אני מעתיק את דבריו של נפתלי בנט היום. איזה מישהו זורק סגר על טבריה, בום, סגר על טבריה, אנשים מבטלים מלונות, אנשים מבטלים את ההגעה שלהם, סליחה, טעינו, לא עשינו כמו שצריך. למה זה יפה דווקא? זה... אני אומר לך את האמת. תראה, חבר'ה, כדור הארץ חולה בקורונה, אוקיי? כן. כל המדינות לא יודעת איך לטפל בזה באמת. עכשיו, אני חושב שדווקא... אחת המדינות שמטפלת הכי טוב זה ישראל. עד לאחרונה, כן, עד לאחרונה. אבל זה שהיום אומרים... אבל זה שהיום באים ואומרים, יכול להיות שעשינו טעות בטבריה, שסגרנו מהר מדי, זה דווקא כן להראות מנהיגות. 100%, אנחנו בסופו של דבר מדינת ישראל היא מה שנקרא כלכלת אי. עכשיו, אנחנו לא שונים בעניין הזה מניו זילנד לצורך העניין, או מטיוואן, או מדרום קוריאה. עשינו פה את הפעולות כנראה הכי חכמות והכי טובות לפני חודשיים, שלושה, וגם על זה, אגב, מגיע שפו למי שניהל את המדינה אז. היה לנו זמן להיערך לגל השני, ואני מרגיש שאנשים פה נרדמו בשמירה, ואני מרגיש עכשיו, אגב, ליפול על ישראל קץ עם צרות, ואמר פה נכון, מתן, הוא רק נכנס לתפקיד. קודם כל, זה לא הגון, ומצד שני, צריך פה המון אומץ, גם במידה שתכאיב כרגע לאנשים, אבל כדי שנדע שהעתיד שלנו מובטח. כן. תודה, חברים, אנחנו רוצים לסקת פרסומות, אנחנו נמשיך בדיון הזה, גם אחרי הפרסומות ודברים נוספים, כמובן. טוב, אתמול הראינו פה דברים שהיו במליאת הכנסת, דינו דברים בין חבר הכנסת והשר לשעבר בנט לבין שר הבריאות יולי אדלשטיין. אנחנו ראינו הבוקר איך בנט לוקח את הנאום שלו אתמול, מעלה אותו כסוג של סרטון שהופק היטב לטוויטר. בוא נראה את הקטע ואז נראה את הקטע שקרה אתמול במליאה לאחר מכן. קדימה. גיבשתי 15 המלצות מעשיות להיום, שאפשר לעשות היום כדי להתחיל למשוך
את הציבור הישראלי מתוך הבוץ. אחד, גייסו כבר היום 2,500 סטודנטים, תכשירו אותם תוך 3 ימים עד סוף השבוע לבצע חקירה אפידמיולוגית. 2, תפתחו את שוק בדיקות הקורונה לתחרות של השוק הפרטי. אתם תראו איזה קסם, איך השוק הפרטי יעשה בקסם מה שאתם לא מצליחים. 3, רדו למכון ויצמן כבר היום. יוליק, דיברתי איתך על זה, אמרתי לך לך דבר עם אלינב, דבר איתו. 4, לפתוח מחדש את המלוניות שהקמתי ירקתי דם עליהם, מלוניות קורונה, ששם יש בידוד הרמטי. 5, תקימו מערך חירום לקטיעת שרשרות הדבקה ותציבו בראש פרויקטור. 6, בצעו השבוע סקר סרולוגי עם תוקף סטטיסטי. 7, תמנו אחראי אחד להסברה. 1, 8, תפסיקו לדבר שטויות. מישהו אמר, טבריה יש שם זינוק בתחלואה, בום! כל ההזמנות למלונות ולחופים בטבריה בוטלו. אחר כך, בכל דממה, דקה, מסבירים, לא, זה בעצם רק 2 רחובות, אבל את הכסף, את המיליונים שאותם מלונאים, אותם אנשים שיורקים דם, מנסים לשרוד, הרסתם. מישהו יפצה אותם על זה? המילים שיוצאות מהפה, זה דבר שיכול להחריב פרנסה. 9, תקים. טוב, זה אכן הדברים שאמר חבר הכנסת נפתלי בנט במליאה. אבל בלי המוזיקה הדרמטית. נכון, כמובן בלי המוזיקה הדרמטית. זה סרטון שהוא היום העלה על הרשתות חברתיות. אבל בואו נראה מה קרה, וראינו את זה גם אתמול בשידור חי במליאה, מה קרה ששר הבריאות עלה לדוכן המליאה לענות, להשיב לדברים שלו. אז לא יודע מי הכניס אותם, איפה, אני יודע שאיתי הם עובדים. חבר הכנסת בנט, אתה התחת כדברי חבר הכנסת בנט. אתה התחת פה דברי ביקורת קשים, שמע אותך השר בקשב, לא הפריע לך אפילו במשפט, תאמין לי בתעצור. לא יודע על מה הביקוח, אני באתי למשרד לפני 5 שבועות, הם לא היו. אם אתה מדבר פופוליזם הזה, לא, בסדר. חבר הכנסת בנט, תן לו להשיב לך. אני לא אשב תחת שקרים. חבר הכנסת בנט, הוא משיב לך. חבר הכנסת בנט, מה שאתה עושה הוא לא ראוי ולא מכובד. חבר הכנסת בנט, מותר שיהיו ביניכם חילוקי דעות, יש לו זכות לומר את מה שהוא חושב, אתה רואה את הדברים כך, הוא רואה אותם אחרת, אנא שב במקומך, לא כך נוהגים, חבר הכנסת בנט, לא כך נוהגים. חבר הכנסת בנט, אני מכיר אותם שנים, הם לא היו במשרד, כשנכנסתי למשרד, הולכתי להכניס אותם לבדיקות, מה השאלה? חבר הכנסת בנט, הוא לא... אני מוכרח, השר, לומר, אני חושב שזו התנהגות לא ראויה ולא מכובדת. אני גם לא מבין למה... זכותך... ישבתי, שמעתי את הביקורת, יש ביקורת לגיטימית. בסדר, אבל יש לי תשובות, נו, מה אני אעשה? טוב. איזה חמוד. אלה הדברים, חברים, ותשמעו, יש דברים נכונים של בנט, שהוא אומר, והגיוניים, ושהוא צודק בהם, אבל זה נראה כמו קמפיין בחירות, זה הדבר היחיד שקופץ לי לראש. אני לא יודע אם קמפיין בחירות, אבל קודם כל, א', את זה לא ראינו. הופתעת. הופתעתי. חבל שגם לא שמענו אבל מה בדיוק היה או לא היה במשרד. כן, אבל אני כן חייב... הוא דיבר על מיי הריטג' בנט עושה בית ספר לאופוזיציה. אני חייב למה, אני מאוד מאוד מתרשם. לאו דווקא בהקשר הזה, זאת אומרת, יושבים היום באופוזיציה, אנשים שהם מבחינתם מנהיגי האופוזיציה, אגב, גם על פי ההגדרה, והוא עושה להם בית ספר בסיבוב. הוא תפס נושא, הוא מתמקד עליו, הוא נותן פתרונות, הוא מדבר עד עכשיו אני גם חושב של העניין. אגב, דויית מגע, אם יש תשובות ליוליק, כמו שנקרא. קרא לו יוליק. קרא לו יוליק, אבל... זה יזכר לאט. כן, זה יוליק. אבל הוא עדיין אומר פה דברים שכן צריך להתייחס אליהם, והוא עושה את זה נכון לדעתי. מבחינה פוליטית נטו, אני חושב שבנט עושה פה מהלך מאוד יפה, נקרא לזה. אני חושב ש... אגב, זה יפה שהוא מדבר ימנית, אז זה נשמע אותו דבר. זה כמו שכחול לבן ויש עתיד, הם מדברים שמאלנית. זה דרבי, דרבי. עכשיו, בתוך הדרבי הזה, אני חושב שאני מאוד אוהב להסתכל על משבר הקורונה כבאמת מלחמת עולם, שכדור הארץ הוא חולה, ואני חושב שצריך לגלות הרבה מאוד אחריות. נפתלי בנט, יש לו הצעות ממש טובות. כן. ושוב, דינמיקה קבוצתית, זה כמו עם שר האוצר. אבל תראה, בנט עולה ומתראיין. צריך להקשיב לחלק מהדברים. בדיוק, בנט עולה ומתראיין. שמעתי לפחות, ראיתי כמו שארבע רעיונות שלו שמעתי בימים האחרונים. זאת אומרת דברים, והוא אומר במליאה. ואז השר עולה להשיב לו. נכון, זה קפץ לא התנהגות. מי קפץ לו? קפץ לו הבנט. קפץ לו הבנט. קפץ לו הבנט. וזאת בעיה. זה בעוד בעיה. זה מפיל אותו. תמיד, כן. לכן הוא יכל למכור חברות מהר ולהרוויח טוב. אחרי זה הוא... אחרי זה קופץ לו הבנט. אחרי זה קופץ לו הבנט. כן. אני חושב ששוב, הוא צריך לגלות יותר אחריות. היה עדיף אם הוא היה נשאר.
בטח. כי אז היה אגמל, ראש אופוזיציה, אדם אחראי. אז חבל, הנה, תראי, על מה אנחנו מדברים עכשיו? על זה שהוא יצא מהמליאה. במקום על זה, נכון. דרך אגב, כן, משהו שחשוב לומר, כמה מרענן, אמרת מתן, כמה מרענן שיש ימין באופוזיציה, וזה הופך את הכל פתאום לנורמלי יותר. אגב, הטענה שאולי הוא ייכנס לממשלה, מה אתם אומרים על זה? כי הוא אומר, אנחנו לא ניכנס לממשלה הרעה הזאת, גם הוא, גם שקד. אם הוא ייכנס לממשלה אחרי כל מה שאנחנו, הממשלה הזאת, אחרי כל מה שאנחנו רואים עכשיו, אני, עוד פעם, אני לא שייך לציבור הזה כתומר נאור, כן, אבל אני, דומני שיהיה פה שבר לא... אתה לא שייך לציבור? כן, ראית מה זה? דומני שיהיה פה שבר לא מספיק גדול, לא מספיק שיהיה פה שבר... הוא מאלה שירו על אלטלנה. כן. אוי ובוי, אוי ובוי, אוי ובוי. בכלל היינו במרוקו שזה קרה. השבר הזה יהיה לא... לא, לא, ייפול מהשבר של בני גנץ נכנס לממשלה, אחרי כל ההבטחות ואחרי כל האמירות שלו. אני עדיין מעריך את בני גנץ. אני יכול גם לזכות לממשלה... כמה ששמעתי אתמול לנושא הצוללות, אני הרבה פחות מעריך אותו. אבל בוא, הפוליטיקה בצד וזה, אנחנו נכנסים, רק מזכיר לכולם, אנחנו נכנסים למשבר נוסף עם הקורונה, משבר כלכלי שגדל וגדל, ולכן מאוד חשוב לי, אני יודעתי שכן יהיה איזשהו כנף שמאל לממשלה הזאת עדיין, ואתה יודע כמה אני רוצה לשנות את בגץ, ואתה יודע כמה אני רוצה להחיד ריבונות הרבה יותר גדולה גם ממה שיש בתוכנית המאה. אני מאוד ימין יחסית לממשלה הזאת, אבל בהתחשב במשבר הכלכלי ובהתחשב במשבר הקורונה, אני חושב שאפשר למשוך עוד חודש, חודשיים, ככה שלוש, אולי אפילו שנה, שנתיים. אבל אז אתה אומר, איפה הפתרונות? תראה, אני שומע את ניר ברקת, אגב. כן. כל פעם שיש לו מיקרופון פתוח, הוא נופל על ישראל קץ. נכון. ומדבר, זאת אומרת, משהו פה לא עובד. זה לא בסדר. אני חשבתי... זה פשוט משהו פה חורק. אני חשבתי שהביקורת של ניר ברקת היא לא עניינית. אני מודה, חשבתי שלא עניינית. ואז, מתי נפל לי הסימון, שהראל ויזל ופוקס חלקו דיבידנד 49 מיליון? נכון. ואז, פתאום... היה לי ביקורת נגד ישראל קץ, אבל אז זה באמת, היה שם התפוצצות, כי הבנתי שפשוט היה פה בלוף גדול. הדבר הזה עלה בוועדת כספים. רצו לתת איזשהו תנאי, גם ימינה, רצו לתת תנאי בעניין הזה. השר התנגד, בסוף לא ניתן התנאי של מי יכול לחלק דיווידנד ב-2020 וכו'. ובסוף ראינו את הדיווידנד, ופוקס צריך להגיד, ויתרו על אותו... כן, אולי ניר ברקת לפעמים צודק. כן, לא, ניר ברקת בעניין הזה, צדק. טוב, בוא נראה בהמשך הדיון שלנו לפני הפרסומות, דברים של חבר הכנסת אלי אבידר. אדוני היושב ראש, אני חושב שאי אפשר לפתוח את הבוקר הזה בלי להצביע על תרבות שקר של ראשי משרד הבריאות. בוועדה הזאת אמרו לנו, וגם בוועדת חוץ וביטחון, שיש 400 אחיות שעושות חקירות אפידמיולוגיות. לאחר מכן, לפני מספר ימים, ערוץ 13 פרסם שיש רק 27 אחיות שעושות את זה. אתמול נציגת משרד הבריאות אמרה שזו אגדה אורבנית, שזה לא נכון. היום בבוקר אני פותח את עיתון ידיעות אחרונות. יש פה צדיק אחד בסדום, אדיר ינקו, מסביר לנו כיצד יש אחות אחת שמאתרת שרשרת הדבקה ל-1,300 מקרים בדרום, וכיצד אנשים פשוט לא יאמן, יש הרבה פחות מ-27. ואני רוצה להגיד לשר הבריאות, אתה כבר בתפקידך מספר שבועות, אתה שר, מילא מינית סגן שר את יואב קיש, סגן שר בריאות לנושא דיקטטורה, שכל היום מסביר לנו שצריך להכניס את השבק. תפסיקו את תרבות השקר הזאת שעוברת בין המל"ל לבחירי משרד הבריאות. קח את האחריות לידיים ותעצור את זה. תודה רבה, אדוני. טוב, כן, שר סגן שר לדיקטטורה וזה. הוא חבר אופוזיציה. כן. הוא עושה מה שאומרים לו. במפלגה של ליברמן. במפלגה... של ליברמן, שמאז שהם... שאז, כן, כן, מה שהוא אומר זה מה שיהיה, כולם מיישרים קו, גם בתוך המפלגה שלו, אגב, בתוך הדיונים שלהם, הם מאוד מתוסכלים מזה שהם... אבל הוא מאוד רציני, אבל... ואני אגיד לך את האמת, אני מאוד מאוכזב, גם ההתנהלות, אגב, שלו, אלי אבידר, אגב, שינה את חיי עם הספר שלו, התאום, הוא אדם חכם מאוד, עם קריירה מאוד מפוארת. איש שבא במקום מהליכוד. כן, הוא אדם... מאוד רציני, אני מאוד מתרשם ממנו בכנסה האחרונה. אבל ההתנהלות הזאת היא לא רצינית. אלי אבידר מאוד מתרשם. הנאומים שלו נגד עיתונאים במליאה, והאמירות של דיקטטורה. הוא לא מתלהם, אני אומר שתגיד לי עכשיו שכן, אבל הוא אומר דברים, הוא אומר דברים בצורה מעמיקה יותר. הוא השתלח בעיתונאים במליאה. הוא מחזיק לדעות אחרונות, הוא קורא שם של כתב, ואתה אומר לי שזה עמוק? מה? כאילו, באמת, תומר.
איזה עמוק, אני מתרשם ממנו. אדם ערכי כתב ספרים, הוא מסתכל ככה על שם של כתב, הוא אומר, הצדיק בסדום, תקשיב, יש משבר קורונה, שעשה פוזיציה על דברים אחרים, שיהיה רציני, זה לא רציני, זאת מפלגה לא רצינית. מאז שהם עתרו נגד חוק יסוד הלאום, הם איבדו את זה לגמרי, וכל חברי הכנסת שלהם איבדו את זה לגמרי. לא מבין איך יש להם מנדטים בכלל. רגע, אולי גם התנועה לאיכות השלטון עתרו נגד חוק הלאום, למה אתה? לא, אנחנו לא שם. באותה סירה. לא, אנחנו בכלל לא באותה סירה. אה, כבר לא? לא, חוק הלאום, מעולם ראינו. כן, אוקיי. כן, לא, סליחה. תומר, בגלל שאנחנו תכף נפרדים, אני רוצה לשאול אותך גם בנושא אחר, תנועה לאיכות השלטון, אם כבר אתה פה. חשיפות של קלמן ליבסקינד. אתמול גם כתב עיתון הארץ פלג, סליחה, שכחתי את שמו, וגם צח שפיצן, חושף, לגבי רשימת אי-אמנויות של שופטים. את יודעת שאני מצוטט בכתבה שצח שפיצן, זה חשוב, שפיצן או שפיצן? זה גילוי נאות כרגע. מה זה? לא, לא. זאת אומרת, לבוא ולומר... אני שואל, לא באתי ואמרתי כלום. אה, אוקיי, כאילו, זהו. אני שואלת, האם התנועה לאיכות השלטון הולכת להיכנס נגד העניין הזה של שופטים? יש הצעת חוק של... התשובה א' קודם כבר נכנסה, זה אחד, גם בסיפורים של ועדה למינוי שופטים, וגם בסיפור של FNW, והתשובה השנייה היא בוודאי, ואם קראת את הכתבה של קלמן, התיק שהוא מדבר עליו, שטיפל בו כבוד השופט פוגלמן, זה תיק שלנו. כן, אבל זה לא... זה תיק שנזרק, לא, זה חשוב לי לומר... זה לא היה רלוונטי לעניין, זה התיק שלכם, זה יכול להיות תיק של מישהו אחר. אני אומר, אני נפגע מזה, זה חשוב לומר, כי יש פה אולי איזו אמירה שלא נפגע, אז זה כן, והתשובה היא בוודאי, רשות השופטת היא רשות כאחת הרשויות של מדינת ישראל, ויש שם בעיה קשה. כן, נכון, ולכן, ואם יש בעיה, אז צריך לטפל בבעיה הזאת. אבל אנחנו היום, תראה, חברת כנסת אילת שקד, אנחנו נעסוק בזה בהרחבה בשעה הבאה, אבל חברת כנסת אילת שקד הגישה הצעת חוק שיהיה ניתן להעמיד לדין שופטים במידה ויהיה ניגוד עניינים. עכשיו, מה שאנחנו לומדים מהתחקרים של קלמן, זה שפשוט שופט לוקח את אותו רשימת אימנויות, מוציא מישהו, דן בענייניו, ומחזיר אותו. הכל סבבה. זאת שערורייה, ואין ביקורת. זאת שערורייה, וזה לא בסדר, וצריך לטפל בזה, וזה נכון. כל מה, אנחנו מסכים פה על הכל כנראה. צריך לטפל בזה. בעניין הזה. זה נכון שגם אגב אלדד יניב דיבר המון נגד מה שקורה במערכת המשפט. הניגוד עניינים האלה זה כל כך מפחיד. בכלל, זה שהרשות השופטת הפכה להיות ממשלת על... אני לא יודע אם ממשלת, לא יודע, כמו באיראן בעצם. אולי בעצם, אז כן משפט, תראה מתן, אני כן אומר משפט. ושוב, אני אומר את זה כאזרח. לא, מאה אחוז, כאזרח. אני מאוד מאוד מודאג ממה שקורה פה. אני אומר, יש קלקולים שצריך... גם על הפרקליטות אני אומר את זה, דרך אגב, יש לא מעט קלקולים ולא מעט מערכות במדינת ישראל. השאלה היא מתי אנחנו ענייניים בטיפול שלנו בהם. בכנות אני אומר את זה, ומתי אנחנו... עושים את זה, מצרכים פופוליסטים כאלה ואחרים. אל תעלב, אני לפעמים מקבל תחושה שאתם לא כל כך ענייניים. אוקיי, בסדר, לגיטימי. צוללות, צוללות, צוללות. אין לנו hidden agenda, זה מה שאני יכול לומר לך. 30 שנה הארגון הזה קיים. ממש. 30 שנה הארגון הזה קיים. ב-2009 נתניהו ישב אצלנו פה במשרדים, ובא להיות החבר שלנו כי אנחנו נגד אולמרט. אז את יודעת, כאילו, אנחנו תמיד באופוזיציה. יש הבטחה אחת שאתה הולך לבדוק על הממד החמישי, מה קורה בלהב בעניין הזה, ויש עוד הבטחה עכשיו לגבי השופטים שאתם הולכים להיכנס. רוצינו מכתב, נוציא בוודאי, כן, כן, אין פחו, לא בוחרים הדברים האלו. טוב, אנחנו עוברים למליאת הכנסת, נראה את השר אריה דרעי נואם כרגע, מדבר במליאה, ומיד נשוב. חבל על כל מילה שאני אוסיף, הוא יקר לי מאוד, הוא, משפחתו. זהו? כפי שהתוודעתם עכשיו, בקצה המזלג, אחד מהמשפחות המיוחסות ביותר שיש, שיש לנו גם הרבה הרבה הכרת הטוב, היהדות המזרחית בישראל חווה חוב אדיר למשפחת אבוחצירא, שבתקופות הקשות ביותר של היהדות המזרחית בישראל, שהם היו לצערי הרב בגלל קליטת העלייה, בגלל האופי של הקליטה, ואני לא מאשים אף אחד, זו הייתה מדינה חדשה בהתגלמותה, שמתמודדת עם מלחמות ועם אויבים, ומצד שני קליטת עלייה בקנה מידה אדיר, שהכפילה ושילשה וריבעה את עצמה בתקופת זמן מאוד קצרה, אבל תבינו מה הרגישו אז, התחושה שהייתה, וגם הטעויות שעשו בקליטה, שנלמדו במשך הזמן אחר כך, הרצון להפוך את כולם לאיזשהו קו תו סגול תרבותי מסוים, יצרה משבר גדול מאוד, מנהיגותי, רוחני, משפחתי, והתחושה והמודעות העצמית של הציבור המזרחי הגדול הזה, היה אפשר לומר על הפנים, בצורה מאוד מאוד קשה. ומשפחת אבוחצירא, בעיקר הרבנים, בבא סאלי ובבא חאקי, הסבא של רבי יצחק ורבי ישראל, הרימו
בממש הרימו בצורה משמעותית מאוד את קרנם של יהדות המזרח, עוד לפני הכוח הפוליטי ועוד לפני כל הדבר הזה בכלל. קודם כל, כשראו שיש כאלה מנהיגים רוחניים, שרבנים אשכנזים גדולי עולם משחרים לפתחם בנתיבות או ברמלה, כשהסבא הקדוש הזה, רבי יצחק, הסתובב בכל הר הארץ ודאג אצל בן גוריון ואצל השר שפירה ואצל אז המפדל ששלטה למועצות דתיות ולרבנות, לדאוג שבכל עיר ובכל מושב ובכל יישוב ימנו את הרבנים הספרדים שעלו מחוץ לארץ ונזנחו, ודאג להושיב אותם על כיסא רבנות כדי לרומם את קרנם. ממש פעולות אדירות לבד. כמו שהוא אמר, במקלו, בתרמילו, לא היה להם לא עוזרים ולא משמשים ולא מכוניות, הכל במסירות נפש אדירה. אז אנחנו קודם כל, אני רואה בזה סגירת מעגל שהנכד שלהם יוצא חלצים, נמצא כאן בכנסת, ומשליח ציבור שממשיך בדרכי המשפחה, בדרכי אבותם, להמשיך לייצג את הציבור. לכן זה חשוב מאוד. אני מברך את אוריאל שהוכיח את עצמו. זה לא חבר כנסת שצריך להוכיח את עצמו, הוכיח את עצמו בפעילות בפתח תקווה במשך שנים ארוכות. זה תענוג היה כל פעם שסיירתי בעיר. באתי לשם וראיתי, ואם זה במטה בחירות או אם זה סתם בכנסים אחרים, שאת כל המגוון של האוכלוסייה שנמצאים שם, מכל העדות, חילונים ודתיים, אשכנזים וספרדים ומעדת אתיופיה, מכל המקומות, הוא ידע לגוון האישיות שלו, כמה שהוא נראה בחור צעיר, כל כך היה מגנט לכל אהבות, או כולם אוהבים אותו. אני, גם אלה שאולי לא מזדהים לגמרי אידיאולוגית עם דרכי התנועה במידה כזו או אחרת, עם כיפה שקופה או דברים אחרים, אבל הם ידעו להתחבר לאוריאל. אנחנו בשביל אוריאל, והוא ידע לחבר את כל האוכלוסייה הזאת בצורה יוצאת מן הכלל. והתוצאות של הבחירות בפתח תקווה מראות. טוב, שמענו את השר דרי מקבל חבר כנסת חדש, חבר הכנסת אוריאל בוסו נכנס לכנסת, הוא הנכד של הבבא חקי, משפחת אבוחצירא. הבבא חקי הוא אחיו של הבבא סאלי, הרב ישראל אבוחצירא. ממש שושלת רבנים מאוד מאוד גדולה ממרוקו. ונראה, נזמין אותו גם לרעיון ראשון. נאחל לו בהצלחה. מילה לסיכום, חברים. תודה שליוויתם אותנו בשעה האחרונה. תודה רבה. אולי תרצו להם. נחזור לפה לדווח על התוצאות, מה שאני... כן, כן. היה כיף בזמן כנסת. היה כיף. תומר נאור, מתן פלג, תודה רבה לכם. תודה רבה, יאללה. שהייתם כאן. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים עם השעה השנייה שלנו, פרשנים חדשים באולפן כמובן, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו מתן אשר. אהלן. ואלי חזן, מה קורה חברים? מה קורה? רוב טוב. נו מה? משהו? כנסת? עניינים? יש עימותים? מכות? לא? תכף נתחיל? תמיד לא מכות, אבל תכף ניגע באחד. תכף נדבר על לפיד, יש עתיד כחול לבן, יש מאבקים אליהם, תכף נדבר על זה. אבל אנחנו רוצים להתחיל בנושא הבא. יש שתי הצעות חוק שהונחו על שולחן הכנסת. הראשונה של חברת הכנסת איילת שקד, היא מדברת על שופטי העליון שיוכלו להעמיד אותם לדין, והשנייה של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שמתייחס לבחירת נשיא בית המשפט העליון על ידי הכנסת. בואו נראה קודם כל את הדברים של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. שיטת הסניוריטי היא שיטה רעה שצריכה הייתה לעבור מן העולם כבר מזמן. היא לא מביאה בחשבון לא התאמה, לא כישורים, לא מקצועיות. נשיא בית המשפט העליון זה תפקיד חשוב, וצריך לבחור את השופט הטוב ביותר שיעמוד בראש בית המשפט, לאו דווקא השופט הוותיק ביותר. זה תיקון ראשון בשורה שלמה של תיקונים שצריך לבצע במערכת המשפט, כמובן בשינוי שיטת מינוי השופטים, בשינוי שיטת מינוי היועצים המשפטיים, בסימביוזה שבין בית המשפט לבין המוסד הייעוץ המשפטי לממשלה, ועוד ועוד ועוד. אני משוכנע שההצעה הזו תעבור, היא הוגשה בקדנציה הקודמת על ידי אמיר אוחנה, היום השר לבט"פ, שר המשפטים לשעבר, אני מקווה שהליכוד יתמוך בה. הליכוד אמור לתמוך בתיקונים במערכת המשפט, כפי שהוא התחייב פעם אחר פעם אחר פעם. כבוד השופט בדימוס הרן פיינשטיין מצטרף אלינו, שלום. וברכה. נתחיל בהצעת החוק של חבר הכנסת סמוטריץ'. שופט העליון, כמו מבקר המדינה, ייבחר... רק שופט עליון, שופט בית משפט העליון. בית המשפט העליון, נשיא בית המשפט העליון, ייבחר על ידי הכנסת. מצוין, רעיון יפה מאוד. אני צועק את זה שנים רבות, ואני שמח, איך אומרים, להתעלות באילן נאה. אין שום סיבה בעולם, לצערי הרב, כמה אני סניוריטי זה בעבר, הוכיחו שבאמת הם לא הטובים ביותר ולא המתאימים ביותר,
והרעיון של חבר הכנסת מודריץ' מקובל עליי לגמרי. אגב, עכשיווי על זה, כבר אחד, איך ממניעים שופט מבית משפט שלום למחוזי או למחוזי לעליון, לפי בטק? מה פתאום? או לפי כישורים, או לפי קשרים, או שניהם. אז מה ההבדל? זה לא ההסתדרות פה שהולכים לפי בטק. כן. אז צריך להגיד, יש פה גם נגיעה, אם אנחנו ממנים את נשיא העליון דרך הכנסת, יהיה פה גם השפעה, אני חושבת, אפילו מאוד גדולה על ועדה למינוי שופטים. צריך לבטל את הוועדה במתכונתה הנוכחית. לבטל. היא לא טובה. לבטל לגמרי, זה ירושה שיש לנו מ-48, שאז היו למשל שלושה שופטים, ואת יודעת שיש רק שלוש מדינות בעולם ששופטים, ממנים שופטים. זה אפגניסטן, איראן ואנחנו, נדמה לי שאלה השלוש היחידות. תשמע, אנחנו, זה ממש לא, אתה יודע, זה לא נשמע טוב, מדינת ישראל בעניין הזה בפיגור נורא והיום. את צודקת בהחלט, אין לי אלא להסכים איתך ב-100%. הוועדה מורכבת לא נכון, הוועדה לא מראיינת באופן אישי. כשאת רוצה לראיין מישהו לרדיו, אז את מראיינת ומדברת איתו. בוועדה מסתכלים רק על ניירות. בלעיתים נדירות מזמינים מישהו לדבר איתו פייס טו פייס. מה, זה בדיחה? אגב, אז מה ההצעה שלך אם הוועדה הזאת תבוטל? הוועדה צריכה להיות באמת מורכבת מהרבה נציגי ציבור, היא צריכה להיות מחברי כנסת, מחברי ממשלה. נכון שיש בזה אספקט פוליטי, כן. אני מסכים, אבל זה שאדם מתמנה באופן פוליטי, זה לא אומר באופן, הניסיון מוכיח את זה, גם ארצות הברית, זה לא מוכיח שבאופן הוא הולך קטגורית לכיוון צד אחד. אבל הבחירה צריכה להיות על ידי כל שדרות העם, על ידי כל נציגים של החתנו, של האוניברסיטאות, של עורכי הדין, גם מעט שופטים, אבל לא שלושה למשל, לצורך העניין, בשביל מה צריך שלושה? את חושבת כן. שבאמת שלושה יודעים יותר טוב מאשר אחד, אם בכלל, או נציג המחוז של אותו ראש המחוז, ראש השופט, שופט ראשי של אותו מחוז, שאליו רוצים למנות את אותו שופט. כן. אבל מה פתאום אנשים זרים שלא מכירים העניין בכלל? מישהו מוכן למנות אדם זר על סמך אנשים שלא מכירים אותו בכלל? כן. באמת, את לא מראיין אותם אפילו, תארי לך, לא מראיינים את המועמדים. כן. טוב, בוא נעבור להצעת החוק של חברת הכנסת איילת שקד. היא מדברת כן. על כך ששופט יוכלו להעמיד אותו לדין במידה וימצא ניגוד עניינים, זה כמובן בהמשך לחשיפות שראינו לאחרונה, קלמן ליבסקין, צח שפיצן ואחרים, בהמשך למה שנקרא רשימת האימנעויות של שופטים. נכון. למה בעצם פה... היום זה, בוא נתחיל בזה, למה בעצם היום לא ניתן להעמיד לדין שופט בעניין הזה? ניתן, רק לא עושים את זה. אז מה הצעת החוק? אז זה בשביל, תראי, כן. לא, את צריכה להבין ככה. כן. קודם כל יש דין משמעתי לשופטים. Mm-hmm. אבל הסנקציות מורחים את זה בצורה לא נורמלית, והדבר הכי קיצוני, אומרים תפרוש. עכשיו, החוק, וכמה אני עשיתי רשימה של כל החוקים, חוק סדר הדין הפלילי, חוק העונשין, מותר להעמיד לדין. ואז שופט יכול להחליט אם רוצה להישפט בפני שלושה שופטים, או שופט יחיד, או שופט בית משפט שלום, תלוי מסוג העבירה. כן. צריך להיות אישור של היועץ המשפטי לממשלה, בסדר, מקובל עליי. למה לא עושים את זה? יש לנו מורשת בריטית, שכולנו השופטים, אנחנו חכמים ויודעים וקדושים, ואי אפשר להגעת בנו. אז יש לנו חסינות, לשופטים יש חסינות לפי חוק העונשין, כן. אבל רק מסגרת מילוי תפקידם. 34 כן. כף לחוק, הנה, אני בטח את זה. אתה יודע מה, אז אם אנחנו כבר נוגעים בעניין הזה, מה דעתך על כן. כך ששופט, יש לו רשימת אימנויות, הוא רוצה לדון בנושא מסוים, מוציא מישהו מהרשימה, דן בעניינו, ומחזיר אותו לרשימה. פשוט מאוד. קראתי את התרגיל האלה. אני בוכה שאתה צוחק. אני חושב שזה כל כך מצחיק ומכוחה. כן. אני קראתי את מה שכתב ליבסקין בשבת. כן. אין דבר כזה. פעם כתבת שאתה את הפסול, אז אתה פסול. אין דבר כזה להוציא ולהכניס. אני סיפרתי את זה, דיברתי עכשיו עם חבר שופט אחר בפנסיה. אותו דבר, אנחנו פסלנו את עצמנו אחרי 40 שנה. שהייתי תיק... אחרי 40 שנה! 40 שנה! וואו! וואו! אז אמרתי לצדדים, חבר'ה, השם הזה מוכר לי מהגימנסיה. אז קם בחור גדול ואומר, זאת אימא שלי, אז פצלתי את עצמי. ואנחנו מדברים, בעניין הזה אנחנו מדברים על עוזרת משפטית שהייתה לפני שנה וחצי, שנתיים, ועדיין הוא דן בעניין שלה, בתיק שהיא נהיה. שעוריה. מה אני אגיד לך שעוריה? כן. והתרגיל שהוא עשה בעיניי לא מוצא חן, ולכן אני לא בטוח שהסניוריטי זה מתאים לכל שופט. בוודאי שלא. מה זה אדם מוחק ומוציא? מה זה, רכבת? יו-יו? אם אתה חושב שאתה לא יכול
לדון בעניין, אז אנחנו לאורך כל הדרך, או תקופה מסוימת שתקבע בחוק, 5 שנים, 8 שנים, 10 שנים, אבל מה זה שנה וחצי, הלוך בשוב, זה צריכים לי, זה מיוחד. כבוד השופט פיינשטיין, אני באמת מנסה להבין, מי אמור לחקור את העניין הזה? אנחנו רואים עכשיו הצעת חוק של שקד, אני לא יודעת איך זה יתקבל, בטח זה ייפול בגלל ענייני הממשלה הפריטטית הזו. אבל באמת, אנחנו מצפים לאיזושהי ביקורת, הביקורת, מה שנקרא, הביקורת הקיימת לא באמת מתפקדת. איך אפשר להתנהל עם הסיפור הזה? כי באמת, חשיפה אחרי החשיפה, גם פוגלמן, גם קרא עכשיו היה חשיפה בהארץ. יש עניין, אני לא יודע אם זה נכון, השופטת חיות. חיות וברון, כן, כן. נכון. תראי, יש כרגע אופציות, לא נדבר על הפלילי. אז כרגע יש נציב תלונות נגד שופטים. כן. אז אפשר להגיש תלונה אליו. כן. בעיה מאוד רצינית, משהו צריך לדון בשופטים של בית משפט עליון, וזה לא נעים, או חברים שלו שהיו בעבר. כן, כן. אז זאת בעיה. אז לכן לא צריך שהנציב יהיה שופט. הנציב צריך להיות אדם אחר שלא שופט ולא מכיר את השופטים. כן. אבל על זה לא חשבו. נקודה שנייה זה... לא רצו לחשוב, כן. אז זה את אמר. כן. אבל דבר שני, בית דין של אתיקה, יש כללי אתיקה. אז צריך להפעיל אותו, וצריך לעשות שזה יהיה עם שיניים. יש דבר, מונח אצלנו שנקרא חוק, חוק עיוור שאי אפשר, אין בו סנקציות. זה לא המקרה. אתה חושב ששופט טעה, תפעל כנגד. אבל את יודעת שהיו כמה מקרים שהתפרסמו, לא רק האחרונה של שופטי בית משפט עליון, שינוי פרוטוקולים, אני לא אגיד שמות של שופטים, ולא עשו. חשיפה, ההחלטה של חשיפת רשימת האמנויות עכשיו היא בכלל משנה משהו? אם אנחנו יודעים שיש את המשחק הזה של הלוך ושוב, היא בכלל רלוונטית? לא, העניין של הלוך ושוב זה, תוציא את זה, זה בכלל לא קיים, לא שמענו, לא ראינו, זה משהו נוראי. ברגע שהחלטת, מה שצריך לעשות, לקבוע כללים יותר ברורים, הכנסת בן אדם לרשימה, חכה 10, חכה 15 שנה, חכה 8 שנים, שיהיה כתוב בתקנות, כמה זמן אתה לא יכול לגעת ברשימה. אבל זה לא עושים את זה. למה? אלוהים יודע. אז בעצם חשיפת הרשימות הללו, השקיפות הזאת שמדברת על הרשות השופטת, זה כמו פלסטר על רגל קטועה, אם אני מבינה מדבריך. לגבי העבר בוודאי. כן. לגבי העתיד, זה מצמצם את האפשרויות. טוב. אבל בוודאי זה לא בסדר. טוב. השופט בדימוס הרן פיינשטיין, תודה רבה, החכמת אותנו. תודה. ערב טוב. חברים. טוב. זה מביך. כן, א', זה מביך, ב', אני... אגב, לא הרבה אמיצים כמוהו יש, מעט. זה בדיוק העניין, אני מנסה להבין, איך מצאתם אותו? כן, בן אדם שאחרי... בן אדם שאחרי 40 שנה עוד חושב על הסדר. תראי, א', כל צריך לעשות איזשהו שינוי מחשבתי, אנחנו מדברים על כל מיני הצעות חוק, זה לא הצעות חוק, זה כמו שברור שאף אחד בליכוד לא יצביע בעד מדינה פלסטינית, ככה צריך להיות ברור שהיעד המרכזי זה מהפכה משפטית. ואם זה לא יהיה ברור, זה לא ברור. זה פשוט לא יקרה. זה לא ברור. עכשיו, כל הצעות חוק האלה, הכל טוב ויפה, הכל נחמד, בסוף אנחנו חיים במדינה שאנחנו שמים בקלפי פתק אחד, אחרי זה קורה משהו הפוך. משהו הפוך, ולצערי הרב, אני מאוד כואב לי, בבחירות, בקמת הממשלה, לדעתי, ויתרנו על משהו, א', לא ברור, לא בטוח שקיבלנו את הסיפוח. גנץ ואשכנזי גם פועלים כדי לטרפד את רובו, וגם אנחנו מקבלים שר משפטים, יום ראשון בתפקיד, משאיר את... תראה, ראיינו בשעה הקודמת את חבר כנסת קרי. כל דבר הוא אומר, שר משפטים, שר משפטים. הוא צודק, אבל הוא גם אומר, אם לא היינו ממנים אותו, אז לא הייתה קמה ממשלה. בסדר, הכל נכון, הכל נכון. אבל בסופו של דבר, בוא, הציבור שבחר, הציבור הימני... צריך אומץ, תראי. אבל אין 61, מה אתם רוצים? תראי, צריך אומץ. כמו שהעבירו את חוק הלאום, כמו שהעבירו חוקים אחרים, צריך אומץ. אומץ זה אומר להתמודד. דרך אגב, ראש הממשלה מציג אומץ כזה, הנה, כמעט הודח מתפקידו. מנסים לעשות הכל להוציא אותו מתפקידו על ידי תפירת תיקים, אבל יש לו את האומץ בנושא המדיני. בנושא המשפטי זה צריך להיות כמו חזית אחת מאוחדת, שצריך להבין שזה היעד ואליו חותרים, ולא מוותרים עד שמשיגים אותו. כן. אני חלוק עליך, כי הלוואי ואני יכול להשיג 100%. לא, אנחנו לא... הלוואי ואני יכולים להשיג 100%. מה לעשות, מתן? והרבה חברים מימין, ואני מגיבים לי גם בפייסבוק, לא השגנו 61. נאהב את זה, לא נאהב את זה. האלטרנטיבה של בחירות רביעיות היא לא יותר טובה, ולכן אתה, מה שנקרא, משחק עם הקיים. אז מדינה פלסטינית תלך לבחירות רביעיות? התשובה היא כן, אבל אנחנו לא שם. אז אני אומר על בגץ גם לזה. סליחה, רגע, לא, אנחנו לא שם, כי יש מה שנקרא... אלי, תראה, בהמשך להחלטה של מנדלבליט, היום היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, וממלא מקום פרקליט המדינה, אגב, שכמעט שכחנו שהוא בניגוד עניינים מובנה, בהחלטה שלו, והחלטות נוספות שאנחנו רואים, יש פה גם חשיפות של בועז גולן בעניין יועמ"שית משרד ראש הממשלה, כאילו יש תחושה שבמינוי הזה
של ניסנקורן, נתניהו. מה האלטרנטיבה? אבל זה מה שאני רוצה לשאול. הוליך את עצמו בדרך הבטוחה ביותר להחלטת בית המשפט. זה לא נכון, אני אגיד לך למה. שאלתי את מתן, אני שאלתי את מתן ואני שואל גם אותך. מה הייתה האלטרנטיבה? הרי בואו נניח שאנחנו היינו ממנים שר משפטים, היינו מוותרים על שר אחר. ואז אומרים, למה ויתרתם על השר האחר? היה פה מה שנקרא ניהול סיכונים. בעיניי הדבר הכי חשוב, הכי חשוב, זה שנתניהו נשאר בתפקיד שלו, ולא נכנענו לדיפ סטייט. אנשים נוטים לשכוח, גם אתה מתן, שלפני שקמה ממשלת האחדות הזאת, היה להם 62. היה להם 62 להקים ממשלה עם הרשימה המשותפת, אל תשכחו את הדבר הזה. גם יועז וגם צביקה, אתה לא יכול לדעת. התחייבו שלא יצביעו, ואני חושב שהוכיחו את זה. כן, אני לא סומכת עליהם. אגב, תשים לב, מה עשינו? הייתה פה כוונה אמיתי ללכת עם הרשימה המשותפת. תודה, אז מה עשינו? אז מה עשינו? אני חושב שאם הייתה כוונה כזאת, זה גם היה קורה. סליחה, מה השגנו? זה כמעט קרה. השגנו שני דברים. א', לא נתנו לדיפ סטייט לנצח. דבר שני, לא נתנו לפוסט-ציונות לנצח. זה מה שעשינו. וזה שווה כן, אבל עכשיו אנחנו במצב אחר. עכשיו אנחנו במצב אחר. בוודאי, הפוליטיקה מאוד דינמית. אני חושב שפסילת חוק ההסדרה, בעיניי זה קו אדום, שאחריו אי אפשר להמשיך באותה צורה. אני חושב שלהשאיר עשרות אלפי אנשים בסכנת גירוש מהבית נוספת. אבל אתה רוצה ללכת לבחירות רביעיות? קו האדום לדעתי זה החלת ריבונות אם לא תתקיים, ולדעתי תתקיים אגב. אני תמיד מעריכה שדיברו עליו, אולי לא. לא בהיקף שדיברו עליו. אולי לא, ואני אומרת את זה אולי לא. לוותר על הדיקה, מתן, גם אם נחיל ריבונות על אחוז אחד, אחוז אחד, הלוואי ונגיע ל-30 אחוז, הלוואי ונגיע ליותר, גם אם על אחוז אחד ניצחנו, כי צריך לזכור מה היה כאן עד שהגיע לתוכנית של טראמפ. המשוואה הייתה הפוכה לחלוטין, אנחנו רק נתנו, אנחנו לא קיבלנו. ואם עשינו אחוז אחד, זה גם ניצחון פסיכולוגי, שלחתי לך יותר מוקדם את ההתנגדות הבינלאומית, אתה צריך להבין ואתה התעסקת עם זה, או עדיין מתעסק עם זה בעבר, זה ניצחון על האירופים, על האיחוד האירופי, על כל שונאי ישראל, וזה game changer לא נורמלי, חבל לפספס את זה. אני חייב לומר שבטווח של ה-50-100 שנה הקרובות, העתיד של מדינת ישראל יותר תלוי, ואני חושב שרואים את זה כבר עכשיו, במה שקורה בבית המשפט העליון, הרבה יותר מאשר אם נחיל ריבונות. יותר מהחלת ריבונות? הרבה יותר מאשר אם נחיל ריבונות, מכיוון... אני מניח שאתה חלוק עליי. מכיוון שגם בנושא... כן, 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 אני חושב שזה הזדמנות של פעם במאה שנה. גם בנושא של החלת ריבונות, בג"ץ יכול לתפקד. אז רגע, אתה חלוק עליי? כן. יש לנו עוד הרבה מה להתווכח היום, אל תדאגו. השארנו לכם ויכוחים. פרסומות, מיד חוזרים. ועדת חוץ וביטחון המשיכה בדיונים על איכוני השבק. בואו נראה דברים, אימות, בין חבר הכנסת שטרן לבין יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת אוזר. יפה עשתה הממשלה שאת המעבר... יואב, אתה רואה את היתרון של צביקה? אין לו ישיבות סיעה. יפה עשתה הממשלה שאת המעבר... עוד לא ראיתי אף פעם שסגן שר בא לקבל דיווח מהוועדה. כן. מה קורה? אני באתי לשאול, למה? אתם סוברנים לחלוטין. באתי לשאול, מה אתם... למה לא שאלת אותו בהפתקה? הוא יש לו הרבה זמן. מה זה קשור? אנחנו רוצים להגיע למליאה, רבותיי. בואו. יש הצבעות אימון, אולי יש... מתי הישיבת העשייה שלכם? הייתה כבר. של מי? של יש עתיד. הסתיימה עכשיו. מתי היא התחילה? לא זוכר. מתי התחילה? לא זוכר. האם אתה יכול לברר לי? אלה פרטים שאנחנו לא יכולים. עדיין לך מה לעשות. לא, לא, כי התברר לי שהישיבה שלכם נקבעה ל2:30, ועודכנתם בוועדה ב... מי עודכין? מי עודכין? אתם אמרתם. אני אמרתי? אתם הודעתם בוועדה. אני הודעתי? אתה ואורנה ברביבאי. אני הודעתי? אורנה ברביבאי. את תדבר עם אורנה, מה אתה רוצה ממני? אז היא התקנה את הוועדה שהישיבה מתחילה ב-2:30. מתי זה התחיל? זה מאוד... זה הדיון? אדוני היושב-ראש. בעיניי זה חלק מהדיון. אדוני היושב-ראש. חלק מההגינות של הדיון, חבר הכנסת שטרן. אני לא מצליח להבין אותך. אני אמרתי לך מתי ישיבת סיעה. אני הסברתי לך, הצהרת עכשיו לגבי למי יש ישיבת סיעה. נכון. ישיבת סיעה. נכון. אני ציינתי שהגיע מידע. כן, אז תבדוק אותו. אז אני בודק את זה איתך. כן. אז אני אומר שהוצג פה אמירה שאיננה אמת באשר לשעת ההתחלה של שבעה, שבגלל זה... אלעזר בעונש פשוט, הוא אסור לו להיכנס לשבעת סיעה השבוע. כן.
דיבר לא יפה ל... קודם כל, הצחוקים והקטעים, אלעזר שטרן, אתה נציג ציבור, אתה נמצא בוועדה, אתה משודר, אני שואל אותך באשר לסדרי דיון שאתם מציגים, מתי הייתה לך פעם אחרונה ישיבת סיעה? מתי הייתה לך פעם? אתה רוצה נציג ציבור? אתה גונב מהציבור. אתה גונב מהציבור. יש לכם אפס בסקרים, גנבת את הכיסא הזה, מה אתה רוצה עכשיו? לא כדאי לך להתחיל עם זה. אל תתחיל. לא אמרתי לך כלום. הצגתם שקר אני לא הצגתי. אני לא הצגתי. אני לא הצגתי. אני לא הצגתי. אתה גנבת את הכיסא שלך. יש לך אפס בסקרים. אני מבין אותך. ברחת ממפלגה בשביל לקבל את הכיסא. אל תשאל אותי. נגמר הדיון. אתה לא תקבע אם כן נגמר הדיון או לא, והחינוך שלך המבוכה לא יחסה על התנהלות לא נאותה, ואני אפנה לוועדת האתיקה בנושא הזה. על מי? עליי? אני אפנה לוועדת האתיקה. הדיון מצולם, ואנשי יש עתיד שביקשו לעצור את הדיון בטענה שהישיבה שלי מתחילה בשתיים, שידעו שהישיבה מתחילה בשתיים וחצי, כדי להטעות את הוועדה, זאת התנהגות לא אתית. תודה לך. אני אמשיך. תודה לי? כן, תודה לך. לא, עכשיו תן לי לענות. אני אמרתי לך על שתיים וחצי. תן לי לענות לסגן השר. חברי שאתם אמרו, אנחנו נברר בדיוק. אבל אני מציע שנדבר על התרבות של המפלגות. אני בעד הדיון הזה. בסדר? על תרבות השקר והגניבה והכל. ועדת האתיקה תברר את הנושא. כי אצלי בוועדה אתם לא תעשו צחוק. אצלי בוועדה אתם לא תעשו צחוק ואתם לא תשקרו בלי למצלץ. תיקה, כל המקום שלך הוא בשקר. אתם לא תשקרו. אתה יושב על הכיסא הזה בזכות שקר וגניבה. אני מזהיר אותך פעם ראשונה. וסחיטה. אני מזהיר אותך פעם שנייה. אל תזהיר אותי. אני מזהיר אותך פעם שנייה. אתה לא תצווח כאן, ואתה לא תתנפל כאן, ואתם תגידו אמת לוועדה. למה אתה אמרת למצביעים שלך אמת? אתה לא... תשקר את אנשי הוועדה בהליכי התנהלות כאן. מאוד מצחיק. אני גמרתי מה שצריך. טוב, כמה פעמים ראיתם את חבר הכנסת צבי האוזר יוצא מגדרו ככה? זה יצא, בשבילו זה אמר גם מתן תוך כדי, לא אופייני בכלל. לא, האיש מדבר בטון מאוד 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 נמוך. וממלכתי מאוד. אני חושב ש... צריך להגיד, שנייה, אולי לחבר את הצופים יותר. הוועדה הזו, ועדת חוץ וביטחון, דנה בעניין של איכוני שבק. מגיע שטרן, וראינו גם אלי אבידר שם משתעשע קצת, אבל בעיקר חבר הכנסת שטרן יש עתיד, ועושה שם פשוט צחוק, הוא מדבר על תרבות השקר והגניבה, הוא אומר ליושב ראש הוועדה, לאוזר, גנבת את הכיסא הזה, הוא אומר לו, אין ועדות סיעה, כאילו בגלל שהם שניים בסיעה, אוזר, ואין ישיבות סיעה. כאילו, כל העניין הזה בוועדה כל כך רצינית, ועדת חוץ וביטחון, זה לא מקובל, זה לא יאה, זה לא רציני, זה ובגלל ועדה... ובגלל זה אוזר היא כפי שהוא הגיב. תראה, אני הייתי עכשיו בתפקיד של דובר יושב ראש ועדה 4 שנים. הסיטואציות שבהן יש צעקות בדיונים בוועדה הן כמעט ולא קיימות. אבל אני חושב שזה חלק מאיזשהו תהליך שאנחנו כולנו צריכים לזכור אותו טוב טוב לקראת המועמד הבא, אם זה אייזנקוט או מישהו אחר שהשמאל ירים למעלה. ולזכור שכשהם משבחים אותו... אתה כבר סימנת שזה אייזנקוט? יש לי הערכות, אבל yeah. לזכור שכשהם משבחים אותו, זה רק כל עוד הוא פועל לפי החליל שלהם. זאת אומרת שגנץ לא הפר את ההבטחה של לא ללכת עם הערבים, אז זה לא בגידה ולא כלום. שהוא עמד לעשות את זה, זה בסדר. כן. אבל אם הוא הולך עם נתניהו, זה כאילו בן אדם הפך מרגע אחד למשיח ליהודה איש קריות. אני רואה, קורא את הטקסטים. כן. איזה הודעות יועז הנדל, איזה הודעות צביקה האוזר קיבל. כאילו, מה הם עשו? הם אמרו בכל השלבים. יועז הנדל אמר ברעיון, אני שלחו אותי אישית להתראיין ולהגיד שלא נלך. כי סומכים עליי, כי מאמינים לי, אני אלך, אני הייתי בשטט, אני אלך עם אחמד טיבי. אגב, היום פרסום, אפרופו, הזכרת הנדל, פרסום היום בישראל היום, שהוא תומך בריבונות, הוא לא מסכים עם העמדה של גנץ בעניין הזה. כן, הוא עקבי. רק אני אגיד לסיום, לפיד, בפודקאסט בארץ, מתאר איך הוא נכנס לפגישה עם גנץ, והוא אומר, יצאתי מהפגישה, וגנץ הודיע לו שהוא הולך עם נתניהו, והוא הראה סימנים של לחץ, והוא אומר, לפיד אומר, דיברתי עם אחותי. היא פסיכולוגית כדי להבין מה התסמינים. עכשיו, זה הנבזיות הזאת. תראי, מדברים הרבה על הימין שהולך כמו עדר, אבל הסגירת חשבונות הבאמת מבחילה הזאת, זה משהו שאני שמח מאוד שאין במחנה שלנו. טוב, תכף הרמת לנו לאייטם הבא, תכף נראה את הדברים בין יש עתיד לכחול לבן.
לא, הערה בהקשר של שטרן. למה הוא מדגיש רק שהאוזר והנדל כאילו גנבו את הכיסא? הם גנבו את הכיסא לא פחות. זה לא רק, זה לא רק שטרן, אלא בעיקר בוגי אלון. כלומר, בוגי אמר יום או יומיים לפני הבחירות, זה שקר, אנחנו לא נלך עם הרשימה המשותפת, והוא היה מנוע, אחד המנועים העיקריים לעשות את זה. אז באמת, מי שגנב את המנדט או מי שגנב את הכיסא, תקשיבו, זה שטרן חברים, בעצמו. האמירה של גנבתם כיסא זה אמירה קשה. שאם הייתה נאמרת על ידי חבר כנסת מהליכוד, הייתה היום בכל הכותרות, והקטע הזה אני לא ראיתי אותו משודר בשום מקום. בעדיבות ערוץ 20, מה שנקרא. מותר להגיד הכל, מותר להגיד הכל, כי להיות ימני שעומד במילה שלו, אפרופו נתניהו, להגיד לו שראש ועדת חוץ וביטחון, תקשיבו, זה אחת הוועדות, אולי החשובה ביותר, אולי היא מקבילה רק לכספים בחשיבותה. בדרך אגב, גם לא מתאים ללעזר שטרן בכלל. לא מתאים לא, האנשים האלה וולגרים, הם תחת כסות מאוד מאוד מנומסת, תחת כסות של שמאל, בסך הכל הם חיות כמו אנשי הימין, אין הבדל. עופר שלח אמר היום, אם דודי אמסלם היה מתראיין בוויינט, הוא היה צועק יותר. כשאני אומר חיות, דרך אגב, חיות פוליטיות. אז באמת, הוא אמר בגלצת ושנר, אגב, הוא נשאל על דודי אמסלם, הוא השיב לעניין דודי אמסלם, כלומר, שאלו אותו, אמרו לו, עלו טענות, שנר שאל אותו, עלו טענות, אם זה היה דודי אמסלם, אז אולי הדברים היו אחרת. אז הוא אמר, אז הוא אמר, אם זה היה אמסלם, וזה פה הבחירה שלו מה להשיב בעניין הזה, הדברים היו חמורים יותר. שזה אמירה גזענית, מתונפת. אמירה גזענית. מלוכלכת. וזה מראה מי זה עופר שלח, אנשי שקט. אבל מה את מצפה? כלומר, למה את מצפה? הוא אפילו לא, תראה מה זה היהירות הזאת. והבוז הזה לכל מה שהוא לא אני. נכון. הוא אפילו לא, אתה יודע, הוא לא מרגיש צורך להגיד, אוקיי, הייתי פה לא בסדר. הוא אמר, הוא התנצל וכולי, הייתה לו התנצלות רפה. לא, הוא לא התנצל. הוא לא התנצל, הוא אמר לי מתנצל. אני ראיתי, אני דיברתי עם הזה, אני יודעת שהיה התנצלות רפה בפני עיתונאים. אני קוראת לזה רפה, הם לא קוראים לזה, אבל רפה, זהו. אבל, תראה, אין אפילו רצון לבוא ולהגיד, אתה יודע, כבר נתפסתי בקלוני, אז אני אבוא ועכשיו אני אהיה יותר בסדר מהאפיפיור. לא, אין את הרצון הזה. מעביר את זה לדודי. הוא ישר מתגזען על דודי אמסלם, זאת אומרת, הוא היה אמור להיות שר הביטחון שלך בממשלה, שאתם תזכור. שלי? אם לא היינו מקימים. שבא, בוא נראה את הדין ודברים בין כחול לבן ליש עתיד היום, דברים מאוד מעניינים שקורים ונאמרים ונכתבים. בואו נראה את הדברים, כן. כותב יאיר לפיד, גנץ התראיין היום באולפן וויינט. אז כותב יאיר לפיד, הרעיון של גנץ עוד היה באוויר, וכבר השר צחי הנגבי קרא לו תמוה, חבורה קסומה, הוא כותב על כחול לבן והליכוד. כותבים לו כחול לבן בתגובה, יאיר, אנחנו מחפשים קשבים, תעודת בגרות מלאה, יתרון. זה בדיחה על ההשכלה של לפיד. אני לא יודע מי שולט על הטוויטר או על הרשתות החברתיות של כחול לבן, אבל הוא מאוד שנון. יושב ראש ועדת החינוך רם שפע, לא? כן. אומר היום שהוא גם לתעודת בגרות. לא הבנתי את ה... אפרופו, אפרופו ההתנסות נבחרי הזאת... נבחרי ציבור... אפרופו ההתנסות הזאת, שפשוט כן. מרתיחה אותי. כל הזמן לחזור על זה, על... אבל אתם, חבר'ה, בואו נדבר על האימות הזה בין כחול לבן ליש עתיד. אני החלתי בהצלחה לשני הצדדים. עד לפני דקה וחצי היו שותפים, ועכשיו הם מתקוטטים בטוויטר. מי שרוצה לדעת מה הסופה של מפלגת אמצע, שקוראת לעצמה מפלגת מרכז, שיסתכל על קדימה, שיסתכל על שינוי, זה כחול לבן, זה יש עתיד, זה ייקח עוד 4-5 שנים, זה הסוף שלהם, אין מה לעשות. החלתי בהצלחה לשני הצדדים, כלומר, אני נהנה מכל שנייה. וצריך להגיד, גנץ בירידה דרמטית בסקרים. אבל צפויה. יהיה ראש ממשלה? אל תבליט את הגיחוך. אגב, אני מניח שלא, ולא בגללנו. לדעתי, הצד שלו לא יקרה. טוב, חברים. לא. בעניין הזה, פרסומים בסוף השבוע בידיעות אחרונות על העניין של הנשיאות של גנץ, להערכתי, ממנו, אני חושב שזה ממנו. סליחה מהעיתונאית, ספין גמור. לדעתי, זה ספין גמור. לא, אני חושב שזה לא מהליכוד, זה ממנו. אני חושב שזה ממנו. זה לא משנה. הוא מנסה להציל את מה שנשאר. יערה, הבחירות הן חשאיות. כלומר, מי שאומר שפרץ הוא המעמד, ראש הממשלה הוא המעמד, זה לא ריאלי. בסופו של יום, הח"כים מצביעים בחירות חשאיות, אף אחד לא יודע, ולכן כל מעמד שמציגים הוא מעמד לא ריאלי בעליל. חבר'ה, אנחנו רוצים לפרסומות. פרסומות, מיד חוזרים. טוב, אנחנו נעבור עכשיו למליאת הכנסת. ציון יום פועלם של אסירי ציון. עכשיו במליאה חברת הכנסת החדשה מכחול לבן, מיכל קוטלר וונש, נואמת בעניין הזה. בואו נראה את הדברים.
בבית הפכו לחלק מהמשפחה המורחבת. שמות כגון אנטולי שרנסקי, ששלח לכאן את ברכתו הערב, עידן אודל, יוסף בגון, ועימם גיבורי זכויות אדם, כמו אנדרי סחרוב. כמי שצפתה בבניית השרנסקי קייס, כמקרה בוחן שנבנה תוך שימוש בכלים משפטיים ובשפת הזכויות, על מנת להנגישו לכלל מדינות העולם ולנציגיהן. למדתי שכל אדם הוא סוכן שינוי, ושעם החירות באה האחריות. הבנתי מהו ערכה של הדמוקרטיה, ומהי מחויבות לזכויות אדם חוצת גבולות, מגזרים ודתות. כביתו של פרופסור ארווין קוטלר, לוחם ומוביל תנועה עולמית לזכויות אדם, שאל מאבקו הצטרפו יהודים ושאינם יהודים, שייצג בין היתר אסירי ציון רבים, ואשר בנה את הקייס המשפטי לשחרורם תוך רתימת תמיכה בינלאומית, זכיתי להדגמה חיה של הפוטנציאל והכוח שבהתאחדות סביב ערכי המוסריות, הציונות והעקביות בהחלת החוק וצו המוסר. פועלם של אסירי ציון והמאבק לשחרורם שיקפו ועודם משקפים ערכים אוניברסליים הנשאבים מעצם זהותה של מדינת ישראל כיהודית ודמוקרטית ברוח מגילת העצמאות. כל אחת ואחד מהם, מעצם קיומם והווייתם, מלמדים ומזכירים מהי ציונות, מהי מחויבות להמשכיות העם היהודי, ומהי עוצמת החלום לשוב לציון אחרי שנות גלות ורדיפה. מפועלם של אסירי ציון ומהמאבק לשחרורם למדתי את משמעות הציווי צדק, צדק, תרדוף, המחייב אותנו לא רק לרדוף את הצדק, אלא גם לעשות זאת בצדק. אך החשיבות בציון יום זה אינה רק לזכור ולהזכיר את העבר, אלא להבין את הרלוונטיות והשיעורים להווה, תוך ציפייה ותקווה לעתיד, שכן, במילותיו של יגאל אלון ז"ל, עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. ובכן, ראשית על מדינת ישראל, אשר בתקומתה ובהגשמת חזונה, יעודה וערכיה, נועדה להיות בית לכל היהודים מרחבי התפוצות, לפעול להעלתם של אלפים החולמים ומתפללים לציון, לרבות באתיופיה. שנית עליה להפנים את הכוח שבמשפט הבינלאומי וזכויות האדם כמאפשרים ומחייבים את רתימת הקהילה הבינלאומית וההחמצה האדירה כאשר לא עושים זאת. כך לדוגמה, שימוש נכון בכלים הללו יאפשר היפוך משוואות וניפוץ תפיסות שגויות ויקדם את השבת החללים, הדר גולדין ואורון שאול ז"ל והאזרחים אברה מנגיסטו והישאם א-סייד, השבויים בעזה מזה כשש שנים. שלישית, החובה לזהות ולחשוף שימוש לרעה ומוסר כפול, מתוך הבנה שאלו מחלישים את כוחם של המשפט וזכויות האדם, אם לא מבטלים את קיומם. לסיכום, מפועלם של אסירי ציון ומהמאבק לשחרורם, אנו למדים שכאשר משמיעים קול מוסרי וברור אל מול חוסר צדק מתמשך, ניתן לרתום רבים באופן שחוצה יבשות, קהילות ודתות. כאשר אנטולי שרנסקי חצה את הגשר בברלין עם שחרורו, צפינו בנתן, שרץ בזיגזג תוך הפרת ההוראה ללכת ישר. בבחירתו זו המחיש מהו כוח רצון, מהי עוצמתה של החירות, מהי המחויבות לשמור מכל משמר על חירות מחשבתית ותודעתית, גם בתנאים בלתי אפשריים. ציון, הלא תשאלי לשלום אסירייך. מי ייתן ונשכיל לממש את מורשת פועלם של אסירי ציון והמאבק למען שחרורם, כדי שכולנו נחצה את הגשר אל החירות הפיזית והתודעתית. מי ייתן ונגשים את מחויבותו של אלי ויזל ז"ל. I swore never to be silent whenever and wherever human beings endure suffering and humiliation. We must always take sides. תודה רבה. תודה לך, חברת הכנסת מיכל וונש. חבר הכנסת אלכס קושניר, בבקשה. גברתי יושבת הראש, המושג אסיר ציון נשמע מוכר מאוד לישראלים, לבטח אלה שגדלו כאן בשנות ה-70 וה-80. ברח לי הדף, סליחה. נתחיל מההתחלה.
אז המושג אסירי ציון נשמע מוכר מאוד. טוב. לפני זה נאם חבר הכנסת מלכיאלי משס על אסירי ציון בדמשק. אנחנו תכף ננסה להציג את הקטע הזה, ובכל מקרה, בכל שמחר אנחנו יותר נעסוק בנושא. יש ימי ציון בכנסת ישראל, וזה יום ציון סופר חשוב. אני במקרה מכירה, למשל, תוך כדי נכנסתי וזה, הרצליה לוקאי, אסירת ציון הצעירה ביותר, הייתה בעיראק בגלל שהיא לימדה עברית, נתפסה שם. לא סתם ציינתי את מלכיאלי דמשק, זה יש... גם בעניין הזה, לדעתי, קצת בורות, אנחנו פחות מכירים את אסירי ציון נכון. ממדינות ערב, פעולו במחתרת, לימדו עברית, ויום חשוב, אתם רוצים להגיד משהו על, על קוטלר? כן, קודם, לא, לא, אני אתחיל דווקא עם מה שאת אמרת, כן. זה יותר חשוב. בבקשה. קחו למשל את האנשים שנתפסו בעסק הביש, הם כן. אסירי ציון לכל דבר ועניין. כן. הם סיכנו את נפשם, חלק מהם גם נתנו את נפשם עבור מדינת ישראל, יש איזה תיקון שאנחנו צריכים לעשות? אני רוצה לספר לך, אתה יודע מה? אם כבר התחלנו. אני רוצה לספר לך. הייתי השבוע באיזשהו מקום, ודיברתי עם אישה עולה ממרוקו, בת 80 פלוס, בסדר? והיא סיפרה לי על אח שלה, שרצה, שהיה שם הברכה של יהודים באותה תקופה, אנחנו מדברים על אמצע שנות ה-40 של המאה הקודמת, והוא נתפס 3 פעמים ילד, צעיר, נער, בסדר צעיר, 3 פעמים ישב בכלא, תפסו אותו, בזמן שהוא ניסה לעשות שם כל מיני פעילות ציונית, תפסו אותו, 3 פעמים תפסו אותו, 3 פעמים זרקו אותו לכלא, עבר שם התעללות קשה, איסורים, אלימות וכו'. המדינה לא הכירה בו. היא אומרת לי, כלום, לא יודעים, אז, לא מדברים. יערה, העלית נקודה חשובה. כן. זה כמו שאנחנו מתקנים את ההיסטוריה באין ספור דברים. קחי למשל את, את המוזיקה. המוזיקה בעיניי זה התחום שבו התיקון הזה נעשה בצורה המובהקת ביותר, כי כן. את מסתכלת על היוטיוב, אף אחד לא שולט יותר על מה אני משדר או לא משדר, נכון. כי בעידן הרשתות החברתיות נכון. אני לא מחכה לערך... ועדיין יש פה מוזיקה מזרחית ומוזיקה ארץ ישראלית. לא, אבל את צודקת, אבל אני בא ואומר את הדבר הבא, כל אדם יבחר את מה שהוא רוצה לשמוע. נכון. בעבר, עד שנות ה-80-90, נקרא לזה המסננת של גלי צהל ושל רשות השידור, היא סיננה אנשים כמונו, שרצו לשמוע מוזיקה מאוד מסוימת. היום זה לא קיים. זה לא קיים. וזה, סליחה שנייה, מתן, ואתה עושה תיקון בעוד כמה דברים, זה נכנס גם לתוכנית הלימודים. כן. כל הנושא הזה של ארז ביטון, למשל, זוהר אלפסיה וכדומה. נחל כישלון, סליחה שאני אומרת לך. אבל, רגע, אבל תזכרי שמה שאני למדתי בתיכון, זה לא מה שאבא שלי למד. נכון. ומה שהילד שלך לא ילמד, זה לא מה שאת לומדת. וזה התיקון, וגם לגבי אסירי ציון חייבים לעשות את זה. יש התקדמות, אבל מה שכואב לי, תראי, אני רוצה לחשוב שאני, יש לי ידע. וזה שאת מחדשת לי על משהו שאני חושב שהוא כן. אלמנטרי, בסיסי, אני גם קצת למדתי על דברים שסבא שלי חווה בטורקיה בזמנו, זה מאוד כואב שמביאים את הסיפור של יהדות צפון אפריקה וארצות ספרד, רק מזווית של לדבר על הכיפוח שהיה כאן במדינת ישראל כשנכנסו, כן. כאילו את הזווית השלילית, אבל את העושר התרבותי הגדול שהיה שם, ואת הסיכון הגדול שהם לקחו כדי להגיע לכאן, אני מרגיש שאת זה פספסו. זאת אומרת, מאוד נוח כן. להציג את הסיפור של אוי ואבוי, אפליה וכיפוח, כדי גם אולי להרגיע... לא, להרגיע... אנחנו באים ומראים את השינוי, מתן. לא, אבל אולי, אני אומר שהתקשורת, לצערי הרב, אם היא תעשה סדרה... עזוב, עזוב אותך, מתן. לא, אם היא תעשה סדרה... התקשורת לא מעניינת. אם היא תעשה סדרה, היא לא תעשה סדרה על מי שאת סיפרת, היא תעשה סדרה לאיזה חוויות נוראיות היא חוותה שהיא הגיעה לה... בוא ניתן לך שתי עובדות. הראשון, אוקיי, קודם כל אני אגיד ככה את הראייה שלי ונסכם בעניין הזה, אני לא ארחיב כי אני מדברת על זה לא מעט. קודם כל, המקום הוא לעשות תיקון. המקום הוא לא עכשיו להגיד מה לא היה ומה לא נעשה, המקום הוא לבוא ולהגיד, יש סיפור ישראלי שלם, אנחנו רוצים לספר את הסיפור הישראלי, ואנחנו עושים תיקון גם מבחינת ההיסטוריה וגם מבחינת התרבות, יש פה עוול בלתי נסבל שהיסטוריה שנמחקה. עדיין, דרך אגב. עדיין, עדיין, עדיין חד קורה, משמעית קורה, עדיין. והנה, והנה אתה אומר עדיין, אז אני, זה הסיפור השני שרציתי לספר. התראיינתי לפני 3 שבועות על עניין פרעות הפרות בעיראק, ובאצל עינון ו... לא משנה, אצל עינון ובן כספית, ושמע את הרעיון אלדד יניב, כתב ציוץ בעניין, שצריך לחקור את סיפור הפרות ביד ושם ולראות את הקשר לשואה וכו'. כן. כתבו לו אנשים שם בתגובות. כבר מנחש את ההמשך. ולאחר מכן זה התפתח שיח. למה אתם מקשיבים לביביסטית הזאת? כן. בעניין של יהדות עיראק והפרות. מי שואל אותם? אין בעיה, לא שואלים. אבל זה שיח שהוא לא פוליטי בכלל. השיח על הפרות לא הזכרת עניין פוליטי. ולמרות זאת, הם ניסו... לעשות לי דה-לגיטימציה ולכל הסיפור שלי. כן. עכשיו, פה השמאל מפספס בענק. בענק, בענק, בענק.
אבל זה הם, זה מה שהם עשו, אגב, לא כולם, חלקם כמובן. כמה מגיבים ואנשים שאני מכירה וכולי. דרך אגב, דיברנו קודם על נכסים שוויתרנו עליהם, גם לוותר על תיק התרבות שמירי רגב עשתה בו, הכניסה את השיח הזה בכלל לשולחן, האמת שזה מאוד כואב. מאוד כואב. שתיכם, אני חייב לענות לכם. כן. אני בעניין הזה, אני חצי, כי שוב, אני מבינה את התחום. אבל את לא שואלת אותם. יש לך היום את הרשתות החברתיות, יש לך ערוץ 20, ישראל היום, כל מיני רשתות תקשורת שמשנות את השיח לחלוטין. כן. יש כל מיני אושיות רשתיות חברתיות שנותנים פרסום לדברים האלה. כן. זה לא היה קיים. כן. תחשבי שיערה זרד לא הייתה לפני 10 ו-20. אבל את זה צריכים ללמוד בבית ספר. אסיר ציון מעיראק זה בבית ספר. יש שינוי, וצריך לך להתמיד איתו. אני לא יכולה לפתוח את העניין הזה עכשיו, אני אומר לך, פניתי ליד ושם, להגיד גלגלו אותי מכל המדרגות כמטאפורה, זה קטן. אני אספר לך שבתור יועץ שר חינוך, רצינו להכניס את התמונה של המופתי עם היטלר. הפגישה מפורסמת בין... כן, אני אומר שלב, התנגד. זה לא ביד ושם, אם אני לא טועה. לא, זה לא נגד, אני מדבר על חברים, בואו נראה את נאום המשובטים של חבר הכנסת כסיף, בואו נראה דברים שאמר במליאה. תרשו לי להתחיל בבקשת מחילה מהציבור. חטאנו, אבינו, פשענו, אשמנו, כזבנו. החוק נגד השיבוטים שלפנינו לא ארך בזמן, ולכן תוקפו פג לפני מספר ימים. לפני כחודשיים גילינו שקבוצת הלחימאים חסרי אחריות, הפועלים במעבדות הכנסת, ביצעו ניסוי פורץ דרך שהסתיים באסון בעל השלכות ארוכות טווח. במשכן הכנסת נוצר שיבוט של ראש הממשלה. כעת הם מסתובבים שניהם, ראש הממשלה המקורי וראש הממשלה המשובט, וסוחבים את החברה כולה אל עברי פי פחת. אחד החששות הכבדים לגבי התערבות גנטית בבני אדם, היא שההתערבות כזאת תאפשר ייצור סדרתי של שיבוטים עבדים, תוצרים חצי אנושיים, חצי מלאכותיים, שיהפכו לעבדים בעלי תודעה ויסבלו מכל רגע של קיומם האומלל. הכנסת הזאת נכשלה בתפקידה כשלא העריכה את החוק בזמן. אפשרנו להם לשבט את ראש הממשלה, וכעת השיבוט מסתובב לצד אדונו כצמית, עושה דברו ושומר על כיסאו. נתניהו אומר לא היה כלום, השיבוט דואג שלא יהיה כלום. נתניהו אומר לא תהיה תחבורה ציבורית בשבת, השיבוט מתנגד לתחבורה ציבורית בשבת. נתניהו דורש מיליון שח מיסים על חשבון המדינה, השיבוט מתאבד על המשימה. נתניהו דורש סמכויות מיוחדות לעקוף את הכנסת, השיבוט יביא את החוק לקריאה שלישית. נתניהו אומר לא יהיו דמי אבטלה לעצמאים, והשיבוט מתייצב למליאה להצביע נגד. נתניהו וחבריו מביאים תקנות וחוקים רודניים ומסוכנים, והשיבוט מחרה אחריו בהן. והגרוע מכל, נתניהו אומר סיפוח, השיבוט הולך ומקדם סיפוח נגד עמדת כל בוחריו ורוב אזרחי המדינה. חברי הכנסת, אני חושב שהוכחתי בדבריי מדוע צריך לאסור על שיבוט בני אדם. טוב, אז אני רואה את האיש הזה, אני לא יכול לקרוא לו חבר הכנסת. חבר הרשימה המשותפת. אני רואה את האיש הזה ואני אומר, הוא מדבר על שיבוטים, הוא שיבוט שנוצר בידי בג"ץ. זה אדם שאמר שצריך לחסל, אנשים שעולים להר הבית, סרטן עם גרורות שצריך לחסל. אם את היית כותבת את זה, אם אתה היית כותב את זה, לא יודע לגביי, כנראה שגם, הייתם בכלא מזמן ולא לשנה ולא לשנתיים. כן, זה מצחיק, ויודע לנאום, והכל טוב ויפה. במדינה נורמלית, האיש הזה מאחורי סורג ובריח. כן. שתי סוגיות. תראה, אבל תתייחסו גם לדברים, הוא קורא לגנץ שיבוט, הוא לא קורא לו בכלל, הוא לא קורא לו גנץ, הוא אומר ראש הממשלה נתניהו והשיבוט. נכון, תסלחי לי, מדובר בחולה נפש. מה שידענו מזמן. אנחנו לא יכולים, זה הגדרות, בסדר? אוקיי, מדובר באדם מאוד בעייתי. בוא נסתייג מהאמירה, כן. מדובר באדם מאוד מאוד בעייתי. ידענו לפני שהוא נכנס לכנסת שהוא הולך להיות כזה. הדבר הכי עצוב לי זה התמיכה שהוא זוכה לה במחנה שלו. כלומר, זה לא על אוזניים הרעילות הדברים שהוא נסע. הם חושבים את זה ככה, זה מה שהם חושבים. זה הכל. תראה, הם מדברים, צריך להגיד, הרשימה המשותפת, כן? הוא חבר כנסת ברשימה המשותפת.
כל העניין הזה שהם מתנגדים, מדברים על הסיפוח וזה, אגב, גם מרץ, בסופו של דבר, מה שבעיניי תמוה זה שהם מדברים נגד זה, כי הם אומרים זה מסכל את העניין של מדינה פלסטינית, ואנשים במועצה, ביש, ביהודה ושומרון, ראשי מועצות וגם אנשי ימינה, אומרים זה יביא מדינה פלסטינית. אז אני בעניין הזה הלכתי לאיבוד בפער. אני מוכרח לומר שצריך להפריד בין הדברים. יש סכנות בעסקת המאה, ויש גם יתרונות. כן. אבל אי אפשר להתעלם מהם. אבל הסכנות. לגבי עופר כסיף, רק צריך להגיד, זה כמו בארצות הברית, אם את מכירה את אלכסנדריה אוקזיו קורטז, היא עכשיו הכוכב, הוא הכוכב הבא, ככל שאתה יותר קיצוני, ככה אתה יותר מכחל. אני מקווה שאתה טועה בעניין הזה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, שלום. שלום, שלום, צהריים טובים, יערה. אהלן, תחקיר שלך היום במהדורה. כן, על תחקיר. על ארגון עומדים ביחד. כן, כן, תחקיר שלנו באמת של ערוץ 20, על ארגון עומדים ביחד. ארגון שמאל קיצוני שבמסגרת הפעילות שלו מנסה להתלבש על מחאות קיימות, מחאת התיירות, מחאת האמנים, ועוד מחאות חברתיות, עשה את זה בעבר גם עם מחאת יוצאי אתיופיה, ולמעשה אנחנו חושפים שהכל בעצם הוא למעשה כדי להפיל את ממשלת הימין, כדי בעצם לטרפד את נושא החלת הריבונות. כל הדברים האלה היום במהדורה המרכזית, בינתיים בואו נצפה בקטע מתוך התחקיר. אנחנו נכריז שכשהתקציב מגיע לכנסת לקריאה שנייה ושלישית, זה יקרה בסוף אוגוסט, עד 22 באוגוסט, אנחנו נטיל מצור על הכנסת, מצור גדול על ירושלים. קבלו את אורי ולטמן, חבר בהנהגת ארגון השמאל הרדיקלי, עומדים ביחד, בתדרוך לפעילים, מצטרפים חדשים למחאה כנגד הממשלה. בכל ההפגנות האלה אנחנו בקואליציה רחבה, שכללה למשל גם את ארגוני העצמאים, אנשים שמחד דפוסי ההצבעה שלהם הם מצביעי ליכוד או ישראל ביתנו, אבל להפגנות האלה הם הלכו איתנו. תחקירן שלנו הצליח להיכנס לתדרוך של ולטמן. הוידאו הזה מאפשר לנו הצצה נדירה וחשיפה של שיטות הפעולה של תנועת השמאל הרדיקלי עומדים ביחד. חתמו על האיבנט בפייסבוק שהזמין להפגנות בשני במאי, תחת הכותרת העם נגד המנותקים, הפגנות שהטקסט שלהם גם דיבר על הסיפוח אפילו. יום הזעם הם מכנים את היום, בדומה לביטוי שגור אצל הפלסטינים, שנערכים לעימותים עם כוחות צהל. טוב, צריך להגיד, זה התחקיר המלא הערב במהדורה בשעה 8 בערוץ 20. נכון, נכון. כן. חברים, מילה לארגון עומדים ביחד. אנחנו מכירים את הארגון הזה, אני מכירה אותו באופן אישי, כשהיה פה את עניין המסתננים, הם קוראים לזה מבקשי מקלט, אז הם התנגדו להוצאתם מישראל וכו'. אני קורא לשר לביטחון פנים לממש את הסמכות שלו לפתוח בחקירה. אני חושב שמי ששמע את אמיר אסכל אומר בסוף שבוע שקשור למחאות, אלא אומר, המדינה רבויה. אני לא יודעת אם אמיר אסכל קשור לעומדים ביחד. תראו במחיית. לא, לא, בסדר, יכול להיות זה, אבל צריך להגיד, ארגון עומדים ביחד, אני מכירה את הארגון הזה, אני לא בטוחה שאמיר אסכל קשור אליהם, אמיר אסכל קשור. כשאמיר אומר, המדינה רבויה בידי דלק, ואם המעצר שלי הצית אותם, זה היה שווה, זה עבירת המרדה, יש לזה משמעויות מרחיקות לכת, שהארגון הזה עכשיו, אם קשור אליו או לא, זה לא משנה. לא, לא, זה צריך לייחס. שוב, אני מאוד זהירה בדברים. מה שצריך לייחס לאמיר אסכל, אני אייחס לאמיר אסכל. אמיר אסכל אומר את זה, וצריך לפתוח את זה בחקירה. לגבי עומדים ביחד, אם הם קוראים ליום זעם, אני יודע שצבא הגנה לישראל, שהוא שומע על יום זעם ברשות הפלסטינית, הוא נערך, וגם זה צריך לערך. לפני משהו כמו חצי שנה בערך, לקראת כל הסיפור הזה של הממשלה ובחירות, היה ממש מצור על הכנסת. ואני זוכר שנדהמתי, ראיתי מבחוץ, אני זוכר שעברו רכבים, זרקו עליהם דגלים שחורים, זה לא דבר שאתה יכול לראות אותו. זה דבר שצריכים לפעול כדי לעצור אותו. החשיפה של הלל היא חשיפה חשובה ביותר, משום שיש לא מעט אנשי ימין, שמצטרפים להפגנות כשלעצמן הן מוצדקות, תחת כוז כזה מוצדק, ונדע ממה להיזהר עכשיו, אז תודה רבה לך. אגב, המחאות, אני לא ראיתי את כל הדברים, אני אצפה בערב כמובן בכל התחקיר, אבל המחאות, גם מחאת התרבות, יש המון מחאות מוצדקות. השאלה איך ארגונים מסוימים נכנסים למחאות האלה ומה הם עושים שם. וזו השאלה שעומדת על הפרק, לפחות מבחינתי. לא דברים לגיטימיים. במחאת יוצאי אתיופיה שהייתה, שגם באתי בתמיכה במחאה עצמה. נכון.
ואז יצא משליטה. היא הפכה לפוגרום. היו שם פרעות, אגב, גם, לא כולם, חלקם היו אלימים, צריך להגיד, זה לא משקף. ברור שלא כולם, אבל... אני זוכרת את השלטים שלומדים ביחד גם בהפגנות האלה. בערב במהדורה נראה איך הדברים משתלבים. אני לא רוצה למכות עמדה לפני שראיתי. ובעניין הזה אני אגיד עוד מילה, ואני אומרת את זה בשידור הזה כמעט כל הזמן. אוקיי. בעניין הזה גם ארגוני השמאל וגם חברי כנסת משמאל דרשו להקים ועדת חקירה, גם יוצאי אתיופיה, בעניין מחש. היום הדרישה הזאת עולה שוב דרך סגן השר גדי יברקן. עולה שוב הדרישה, מי שכרגע כל פעם אומר נלמד, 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 זה השר ניסנקורן. שהוא כרגע לא רוצה, לפחות הוא דוחה את זה כל הזמן. אני... הלל ביטון רוזן, תודה רבה, נמתין לתחקיר ונראה את הדברים. הלקח הוא מהסירוב של שר המשפטים, הלקח הוא שזה טוב להשתמש בהם כל עוד הם משתוללים ומתפרעים, אבל ברגע שצריך באמת לבדוק מה המשטרה עשתה להם ובאמת צריך לעזור להם, אז זורקים אותם לפח. כן. הלל, אני רוצה, נפרדנו, אבל אני רוצה בכל זאת להעביר משהו. הארגונים עומדים ביחד, אני לא יודעת אם יש ארגונים נוספים, הם נכנסים להפגנות האלו באישור, כלומר, זה לא... הם יודעים, כלומר, שהם באים ונכנסים להיות חלק... כן ולא, כן ולא. אני יכול להגיד לך שאתמול אחרי שעות רבות שהייתי גם עם מחאת עובדי התיירות וגם עם מחאת עובדי התרבות, הם מתכחשים שיש איתם איזשהו שיתוף פעולה. השיתוף פעולה זה לא שהם יושבים ומתכננים את ההפגנה ביחד. עומדים ביחד, פשוט מוציאים שלטים סגולים בערבית ובעברית, עומדים ביחד עם מחאת עובדי התיירות, עומדים ביחד עם מחאת הדייגים, עומדים ביחד עם האמנים והעצמאים. הם רוכבים על המחאה. מגיעים למחאה, מרימים את השלטים. למשל, ועד סוחרי השוק, אדם שאמר, אני הצבעתי לנתניהו, אבל אם הוא לא יעזור לנו, אני בספק אם אצביע עוד פעם. תוך כדי שהוא נואם, רואים אותם שם בקהל. עכשיו, אני בטוח שאם הוא היה יודע במי מדובר, הוא לא היה מוכן לנאום בפנים. מעניין. אלי ביטון רוזן, תודה, כבר אמרנו, הדברים במהדורה. אלי חזן, תודה רבה שהיית איתנו. מתן אשר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נהיה כאן גם אחר בשעה 4 עם זמן כנסת, כל העניינים שקורים בכנסת ישראל. תודה שצפיתם, נתראה מחר.